יותר חוץ מלרוץ אחריך, לרוץ אליך, אל זרועותיך בימים ובלילות. אדון עולם אשר מלך בטרם כל יציר נברא, ארץ נשא בחפצו כל, אזי מלך שמו נקרא. ואחרי ככלות הכל לבדו ימלוך נורא, והוא היה והוא עובד והוא יהיה בתפארה, והוא אחד ושני להמשילו ולהכבירה, ולי ראשית ולי תכנית, ולא העוז והמשרד, ולי ערך ולי דמיון, ולי שירון ולמורה, ולי חיבור ולי פירוש, גדול כוח ונורה, והוא אלי וחי גורלי וצורך בני ביום צרה. תן לנו לדעת שאין בעולם הזה משהו נעים יותר חוץ מלרוץ אליך, עזרותיך בימים ובלילות, לרוץ אליך, לרוץ אחריך, לקרוא אליך אבא לאבתו. תן לנו לדעת שאין בעולם הזה משהו נעים יותר חוץ מלרוץ אחריך, לרוץ אליך, עזרותיך בימים ובלילות, לרוץ אליך, לרוץ אחריך, לקרוא אליך אבא לאבא טוב. תחזיק אותי קרוב, סייעתא דשמיא, יתגדל ויתקדש שם רבה. כשתקום בבוקר, תגיד. תודה לאלוקים על עוד יום של אושר, ישמח בחיים, אתה בן של מלך, את זה תמיד תזכור, תסתכל קדימה. טוב, תחזרו אחריי, ריבונו של עולם. חטאתי, אביתי, פשעתי. והריני מתחרט חרטה גמורה. והריני מקבל עליי, בעזרת השם יתברך, מצוות עשה של התשובה. כמו שכתוב בתורה, השבת עד אדוני אלוהיך, ושמעת בקולו. עוזרנו אלוהינו.
אז תגיד לי. על דבר כבוד שמך, והצילנו, וכפר על חטאותינו, למען שמך. נגיד פסוק בסוף תענו, אמן. וינועם אדוני אלוהינו עלינו, מעשה ידינו כוננה עלינו, מעשה ידינו כוננהו, אמן. וינועם אדוני אלוהינו עלינו, מעשה ידינו כוננה עלינו, מעשה ידינו כוננהו, אמן. אנו ליה וליה עינינו הכל, לחי העולמים, אמן. והרינו מקשרים עצמנו לרעי הממנה, רב אמנון הסבא, רבי שמעון בן יוחאי, רבי יהודה הנשיא, רבנו הארי הקדוש, רבי נחמן מברסלב, ולבעל הבן ישחי ולצדיק יסוד עולם על דעתם וכוונתם, הרינו לומדים ועושים המצוות לעשות נחת רוח ליוצרנו ולעשות עצום בורנו, אמן ואמן. אחים יקרים, שאלת השאלות, שמשמור עליכם, שדייגן עליכם, אלף המגן, אמן. אתם שלום, אתכם שלום, כל אשר לכם שלום, אמן. וכל הצופים בנו, וכל בית ישראל אחינו, שדי ישמור עליהם, אמן, וישרוף את זרע ישמעאל, אמן. חרבם, תבוא בתוך הלב שלהם, אמן. וכל מה שינסו לעשות רע, יחזור עליהם בעזרת השם פי מיליון, אמן. כי הם רוצים דמים, והשם ייתן להם דמים. בדרך שאדם רוצה ללך בה, מוליכים אותו, מפנקים אותו. אז השם יתברך יפנק אותם עם קלאצ'ים, עם 16, ככה טוב. לעבודתו יתברך, ואת כל המטענים, שהכל יחזור עליהם בעזרת השם יתברך, אמן. אבל זה לא סותר אותנו מלהיות ערניים בחוץ. לא סותר אותנו מלהיות ערניים בחוץ. יש, סתם שתדעו, השם ישמור עליכם, כוננות מאוד מאוד חזקה, מאוד מאוד חזקה. יש להם את החג של הכבשים, כן? זה החג של העזים, ימח שמם. והם כל אחד עכשיו רוצה פוסטר, רוצה כותרת, וכולם רוצים כאילו למות ולהישרף. כן, על הסית רעך, אז בעזרת השם יתברך, הקדוש ברוך הוא יוליך אותם לבאר שחת, אמן. אבל צריך ממש להיות ערניים, ממש להיות ערניים, להיות זהירים בעזרת השם יתברך, ולדעת שהזמן הזה הוא זמן יקר מאוד, יקר מאוד, כי הכל הולך אחר החיתום, וכל אחד יכול לראות בחוש ולהרגיש בעזרת השם יתברך את הסוף, שאנחנו בסוף. הרבה מדברים על זה, והרבה רואים את זה, ומרגישים את זה. לא צריך יותר מדי להיות מקובל. אלא כל אחד מרגיש שזה הסוף, ורואים את כל ההשגחה האלוקית, איך הקדוש ברוך הוא משגיח על עם ישראל, ומה קורה לאומות העולם, ואיזה דינים יש בעולם, ואיזה זעזוע העולם עובר. צריך ממש להחזיק חזק. להחזיק חזק. ויצר הנלחם. זה כמו נחש, שהוא מורידים לו את הראש. מרגיש שזהו, קלטה, שאיפה שהוא יכול לתת הוא נותן. זה יצר הרע, יגר אדוני בך השטן וידום אמן. ולכן צריך להתחמש, צריך להיות חמושים, שכפצים, כלים טובים בעזרת השם יתברך, וזה על ידי התורה הקדושה. אני רוצה הלילה בעזרת השם יתברך, השיעור הזה, להשריש נקודה מאוד חשובה. בראתי יצר הרע, בראתי שטן, בראתי מלאך המוות, בראתי את האינסטגרם, בראתי את הטיק טוק, בראתי את אמסטרדם, את תאילנד, בראתי את כל הסטראחה, בראתי לו תורה, תבלים. אין שום עצה בעולם שאדם יכול להתגבר על כל התעתועים של העולם, על כל אבלי העולם, על כל התאוות של העולם, על האינטרנט, על הפריצות, על הקיץ הזה שעומד להפציץ בעולם. איך עוברים את הקיץ? הרבה שואלים, איך מתבודדים, איך מתמודדים הרב? איך נזכה לעבור את הקיץ הזה? החורף השם יעזור. מה יהיה על הקיץ? השם ירחם והוא רחום מכפר עוון. בן איש בן אישה, אישה והיצרים שלה, גבר והיצרים שלו, כל אחד מהתאוות והבלבולים והרצונות. צריכים לדעת, אחים יקרים, יש רצון אחד בעולם, רצון האמת. יש אמת אחת, שעליה בכה והתפלל דוד המלך מלכה משיחה ואמר, הורני אדוני דרכך, אהלך באמיתך. תציל אותי ריבונו של עולם, יצר הרע הוא שחקן גדול,
הוא מראה לי הרבה דרכים. הוא מראה לי כל מיני דרכים של אמת. אורני אדוני דרכך, את הדרך שלך ולא את הדרך של יצר הרע. שלא נלך שולל, שנזכה להידבק באמת ולברוח מהשקר. כי הבושה היא גדולה מאוד, רחמנא ליצלן. הבושה היא מאוד גדולה, אחים יקרים. כי עולם הבא הוא עולם האמת. אדם הולך לבית עולמו, זה עולם האמת. כמה שאתה תחזיק יותר בתורה, ככה אתה תהיה יותר איש אמת, וככה תכוון יותר לאמת, וככה תזכה להידבק באור האלוקי. ולזכות להיות בעל תשובה אמיתי. אבל יש הרבה דרכים, כמו שאמרנו, ויצר הרע מציג לנו הרבה הרבה וכולי. המלחמה היא מלחמה קטלנית וקשה מאוד. ואם אדם יפספס לא עלינו לא עליכם, אז אין משחקים. והוא רחום מכפר עוון. לא עלינו לא עליכם, זה חיי נצח. זה לא חיי שעה, זה חיי נצח. אם אדם יאבד את העולם הבא שלו. כמו שאמר לי איזה מישהו, על אשת איש, שהיא הזיווג שלו. אישה נשואה, אני אומר לו, בן אדם, תתעורר. קח את העיניים, אחי היקר. קבל ממני, תשמע למה שאני אומר, זה לא אני אומר את זה. זה ילד בגן יגיד לך. אבל יצרם תשתש. היא פרודה, עוד מעט תתקבל גט, עוד מעט זה. בינתיים יש אשת איש, כאילו יש לה שלום בית. צא מהדמיונות, השם מלך, השם גדול, זה הכל ניסיונות. וככל שהעבירה גדולה מאוד, ככה היצר גדול מאוד. זה לעומת זה ברא אלוקים. לכן רואים שהרבה נופלים בברית, לא עלינו לא עליכם, בנידה, בגויה. אלה עבירות קשות מאוד שהנשמה נקרעת בתוך גופו של יהודי. הנשמה נקרעת בתוך גופו של יהודי וצועקת לאב הריבונו של עולם. רחם על הניצוץ הקדוש שבתוכי ריבונו של עולם. כדברי רבי שמעון בר יוחאי, מן דנפח מדילי נפח. מי שנפח בנו נשמה ממנו נפח. כולנו חלק אלוקא ממעל. והיצר הרע הוא שטן, הוא מלאך המוות, הוא הקרב, הוא נחש. יגר אדוני בך שטן וידום אמן. הוא מנסה כל רגע ורגע להחטיא בני אדם. הוא רוצה שאישה תאבד את העולם הבא שלה, שיהיה לה בושה גדולה לעולם הבא, לאבד אותה מחיי העולם הבא. רוצה שהאדם יאבד את העולם הבא שלו, שיהיה לו בושה לעולם הבא. אי אפשר לתאר ולשאר איזה בושה תהיה לאדם. מה זה האמת? היא חרב הכי חדה בעולם. אין יותר חד מהאמת. האמת זה הדבר הכי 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 חזק בעולם. זאת התורה אשר שם משה לפני בני ישראל. אל שדי אמת, משה אמת, תורתו אמת. אתה רוצה להידבק באמת, רוצה להידבק בתורה, בצדיקים, בדרך האמת. להינצל מעשית רעך, רק הדרך האלוקית. ראה אנוכי נותן לפניכם היום ברכה וקללה, את החיים ואת המוות, את הטוב ואת הרע. ואומר השם יתברך, ובחרת בחיים, צדיק, בחרת בחיים, אל תוותר על החיים הנצחיים, לא חשע, זה ייגמר. הגוף הזה יורד לבור והתאווה הזאת תעבור. 70 שנה עם בגבורות, 80 שנה כי גס חיש ונעופה. כל אחד יכול להסתכל על התמונות של המשפחה. האמא שלו, איך הייתה נראה טוב, איך היא הייתה ממש נראה טוב, והיום היא התבגרה, ואיך היא היום. איזה חיזוק זה לראות. איך אנשים משתנים. איזה שקר. שקר אכן. והבל היופי. בת ישראל תזכור טוב אם היא תנצל את הימים האלו שיש לה את שקר החן. יש לה את השקר הזה היום. זה חולף. זה עובר. ימינו כצל עובר. זה נגמר. הצבעים, הנעליים, הבגדים, השירים, מועדונים, בילויים.
הלייקים, האינסטגרם, הטיק טוק, הפייסבוק, כל המדיה הזאת של הסיטרא אחרא הזאת, שאנחנו היום משתדלים לבוא עם הכוח של הסיטרא אחרא ולחלות את הסיטרא אחרא. כתוב מחריבייך ומהרסייך, ממך יצאו. אומר הבן איש חי הקדוש המוהל מל את התינוק, הוא פורע את אור הפריאה עם הציפורניים. הציפורן היא סיטרא אחרא. זה דבר תמה. תבוא הסיטרא אחרא ותחלה את אור הפריאה. שהיא גם סיטרא אחרא. כי אם מל ולא פרה, כאילו לא מל. אז סליק יקר לאלה מאוד מאוד. עולה כבוד גדול מאוד מאוד להשם יתברך. שאדם עומד בניסיונות, שאדם נדבק באמת, שאדם מחפש את האמת, שומע את הביזיונות. מישהו ביזו אותו, אמרו לו, אז הוא אמר את רצון עכשיו, התחיל להתפלל שהשם יושיע אותו. זה דבר טוב, זה חשוב. אבל אחרי שכולם הלכו בארבע עיניים, ישבתי איתו, אמרתי לו, צדיק, אבל תעשה גם חשבון נפש. כי מה שהם אמרו זה אמת. אתה מנצל את זה לתפילה, כאילו זה אין בך, אתה צדיק. אבל אתה יודע שאתה צריך לתקן את זה. לכן אדם גם מתעורר לכל הבת קול שסביבו, כי השם מדבר אלינו הרבה מאוד. בפרט מי שאין לו רב, הקדוש ברוך הוא מדבר אליו הרבה. והרבה רמזים. כל אחד לפי המעשים שלו. בלבולים, הוא מאבד את האור האלוקי. זה על חשבון זה. שזה נופל, זה קם. זה קם, זה נופל. אם הסיטרא אחרא נופלת, קמה הקדושה. אתה תצליח. אם נופל בזה, חס ושלום, נדבק בצד השני. אבל צריך לדעת, אחים יקרים, לחפש את האמת. לברר מה אני לא בסדר, מה אני לא טוב. אין לי חסימה בטלפון, יש לי טלפון פרוץ. חס ושלום. לאיפה אני הולך בכלל? אפשר בכלל לחזור בתשובה? אפשר לחזור בתשובה עם טלפון כזה? לא שאני מתיר טלפון שהוא מסונן, כן? שהוא עם חסימה. מישהו אמר לי, הרב, שמעתי הרבה פעמים דיברת על טלפון חסום ולעשות חסימה וכו'. אתה מתיר? אמרתי לו, לא. רק אני תמיד אומר, עדיף כדור ברגל ולא כדור בראש. עדיף להיות מדדה וצולע אבל להישאר חי מאשר להיות מת. כי זה לא פשוט. וגדולי ישראל אמרו פה אחד, עם טלפון פרוץ, לעולם אדם לא יצליח לחזור בתשובה. אי אפשר, אי אפשר לראות את כל הזוהמה הזאת, את כל היצר הרע, ולהישאר חי. אי אפשר. אתה לא יכול. אתה לא יכול, זה מלאך מאש. אתה צריך לעשות פעולות מסוימות. לגדר, גדרות, חומות, מחיצות של פלדה, ברזל עד השמיים. להרחיק את היצר הרע ממך, מהנשמה שלך, מהלב שלך, צדיק. כל פעם משעמם לך, פתח את הטלפון, תקבל שמה פגזים. לכן, אחים יקרים, צריך לדעת, דבר ראשון, איך אני מתרחק מהיצר הרע של הזנות והפריצות. ששם זה הנפילות הכי קשות של האדם. הנפילות הכי קשות זה הכספת, זה כל הקופה. זה נקרא כל הקופה. אם אדם נופל בברית, יצר הרע לוקח לו את כל הקופה. אם בת ישראל לא הולכת בצניעות וחצאיות צמודות, שזה מבליט את צורת האיברים, יצר הרע לקח לה את כל הקופה. לקח לה הכל. אבל הרב, אני משתדלת. אשרייך שאת משתדלת. משתדלת מה? ללכת עם בגדים צמודים? מה את משתדלת? אז החלפת את השורט ב... חצאי צמודה? מה ההבדל? יכולות להגיד לך, אבל היא שומרת שבת. מה ההבדל? שומרת שבת, השם יעזור. זכות השבת, תעמוד לה. אבל מה ההבדל, ריבונו של עולם? לכן מי שמחפש את האמת, מקבל את האמת ועושה שינוי בעצמו. ואז הוא מצליח בצעדי ענק לחזור בתשובה. למה אנשים לא חוזרים בתשובה?
הם עדיין מחזיקים בשקר. לא רוצה להיפרד מהשקר. טוב לי. טוב לי הרב, נוח לי. כיף לי. אין בעיה, צדיק, אבל תדע שאתה משקר את עצמך, ותדע שאתה לא תחזור בתשובה ככה לעולם. חייבים להתקדם, חייבים לעלות, אין זמן. אתה לא חי מתושלח. מתי תתחתן? מתי תבנה בית? מתי תביא ילדים? מתי תבנה את החיים שלך? זמן רץ, טס. אתה עדיין תקוע, ואתה תשאר תקוע. למה? כי אתה לא עולה במדרגות. מי יעלה בהר אדוני? מי יקום במקום קודשו? מי יעלה? מי עולה? מי שרוצה. אני שם מטרה, אני רוצה את בורא עולם. שחזרתי בתשובה, אמרתי אני רוצה לחזור בתשובה אמיתית, שלמה, אני לא עכשיו לתייך ולשחק עם הדברים. לא, אני רוצה להיות צדיק, רוצה להיות עבד השם. רוצה להיות יהודי כשר. רוצה לעזור לכל אחד, רוצה לתת ולהשפיע מה שאני יכול. לראות כל יהודי בעין טובה, לחשוב טוב, לדבר טוב, לעשות פעולות שיביאו אותי למקום הזה. אז אם הבנתי שזה פסול, אז אני עוזב את זה ומתנתק מזה. אחד הדברים שהיה להתנתק מהם זה השכונה, זה מקום שגדלת בו. אז אם גדלתי בקריית ים, אני צריך לעזוב את המקום, כי זה לא טוב. זה קריית ים, זה קריה שעל הים. אתה מבין? קריית ים. אני יוצא מהבית, אני אספר כמה צעדים, אני על החולות, מתחיל ללכת בחולות של הים. אז אם אני יוצא מה... מוציא קצת הראש מהחלון, כבר גלשנים, אופנועים, סוסים, עפיפונים, והרבה בנות שהן ממש לבושות. והוא רחום מכפר עוון. אז אם אני גר בקריית ים, איך אני יכול לחזור בתשובה? עכשיו אולי מישהו פה יראה אותי, הוא מקריית ים, יגיד מה הרב, אז אני לא יכול לחזור בתשובה? יכול, אבל יותר קשה לך. אפשר, אבל זה יותר קשה. כי המסירות נפש היא צריכה להיות יותר ויותר ויותר גדולה במקום שאתה נמצא שהוא לא הולם ולא דרך השם יתברך. גדולי ישראל לא עמדו. גדולי ישראל, הגמרא מעידה על... שכמעט נכשלו. כמעט נכשלו ולא עמדו בזה. אז אתה יכול לעמוד בזה? שהוא אמר לי, הרב, פעם שמעתי דרשה שלך לעבור למקום חרדי. יש לי דרשה רק על זה אני מדבר. מה יש במקום חילוני, מה יש במקום חרדי, ותבין שאתה לא יכול להיות במקום חילוני. אי אפשר, אתה טעה גבר. תורה אמרה אחרי רבים להטות, והרבים הם, והוא רחום מכפר עוון, חפשים עדיין עפיפונים וגלשנים וכו' וכו', ואתה בתוך כל זה רוצה להיות צדיק. אז אתה במלחמה, מצד אחד אתה מחפש את האמת, מצד אחד אתה סתרחה סביבך כל הבלגן. זה איך היום אתה חוזר בתשובה. אז מה אתה עושה? זורם, לאט לאט, אתה מנסה, נותן כוח, פדלים. אבל במקום, והלוואי וזה היה במקום, לאט לאט זה גם חוזר אחורה. ואז אתה נופל בכל מיני דברים, והחברים לא חברים, והסביבה לא סביבה, ואין צניעות, ופריצות, וכמעט בלתי אפשרי. אני אומר לכם, הייתי סגור בכולל, סגור. הייתי יוצא למנחה עם תפילין עליי, סוגר ככה, גם מאור. אה, צדיק? אני גם יכול להיות את בעניין. אתה רואה? הייתי ככה, הייתי פותח את הטלית ככה, ככה הייתי מסתכל לכביש. לא להסתכל ימינה, שמאלה. שלא תעבור לי איזה מדוזה, תעיף לי את הפוני. למה יש שם מדוזות? ארסיות, איזה ארס. מה זה ארסיות? רחמנא ליצלן. ככה הייתי מסתכל דרך הטלית עם התפילין על הראש, מסתכל על הכביש, חוצה מהר, רץ לבית כנסת. מהבית כנסת לכולל. פחד לצאת בחוץ, פחד להתקרר, מפחד לאבד את הקדושה. אנשים מדברים גבוה גבוה, חיים במקום חילוני, והם חושבים שהם איזה מינימום בבא בובה. סייעתא דשמיא. זה קשה מאוד. קשה מאוד להיות במקום חילוני ולחזור בתשובה. הלוואי במקום דתי תחזור בתשובה. הלוואי. שיש גם ניסיונות, אבל אתה מצמצם אותם שתתחיל לחיות.
אבל איפה שאתה הולך, תחתום לי פה, פתאום איזה בנייה, איזה ציפורן, איזה בלגן, עקבים, אני רגע אני בא, כמה, אתה לא יכול להסתכל לכלום, לשום כיוון. אתה בורח לפה, איזה שורט, בורח לשם, איזה ניתוח פלסטי, אתה הולך לשם, איזה, איך אפשר? צריך למסור נפש, במאמר מוסגר, אדם חייב לעזוב מקום חילוני, ולעבור לגור במקום חרדי. חייב. מישהו אמר לי על איזה מקום, שזה סתם איזה שכונה קטנה חרדית. הוא אומר לי, אני גר במקום מסוים, ויש שם שכונה חרדית, ויש את הרב פלוני וכו'. אמרתי לו, זה שטויות והבלים, שתי צעדים אתה כבר נמצא באלנבי. הכל חילוני שם. ניסיונות פצצות. מה אתה רוצה? איך תהיה חי בעבודת השם, אחים יקרים? איך אפשר להיות חי בעבודת השם? איך אפשר לזכות לתפילה בכוונה? לקום בבוקר, להגיד לשם ייחוד, להתחיל תפילה כמו אריה, ויהי אחר הדברים האלה והאלוהים ניסה את אברהם. ישר עם הניסיון, והאלוהים ניסה את אברהם. אין אני דר אלא במקום של תורה. אם אתה באמת רוצה אלוקים, אתה חייב לדור במקום של תורה. כי אתה תוכן הרבה מים, צדיק. אתה בונה ובונה ובונה ובום מפוצץ. בונה, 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 בום מפוצץ. בונה, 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 בום מפוצץ. השתבח שמו בורא עולם. הקדושה והצניעות זה האלף והיסוד והשורש לזכות להיות בעל תשובה אמיתי. וכל זמן שאדם נמצא במקום שהוא לא צנוע והבנות שם אין להם קשר לצניעות, והוא רחום מכפר עוון. לכן אני אומר לבת ישראל, אם את מחפשת את האמת, קודם כל זה הבגדים, זה הצניעות, זה השורש שלך. תלכי בצניעות. את לא יכולה ללכת עם חצאיות כאלו צמודות, רחמנא ליצלן. כל מקום שתלכי, הסתכלו עליך, את מחטיאה את הרבים. אז איזה תשובה עשית? מה עשית? תביני שאם גבר רואה ואין לו מספיק יראת שמיים, הוא גם פוגם. אז כמה לפה ולשם, והנה מפה ומפה ולשם, וכמה רואים וכמה פוגמים וכמה מקלקלים, והוא רחום מכפר עוון, זה לא בשמיים, אנשים, יש אנשים שהם תמימים או שמשחקים אותה תמימים, אבל לא מבינים עד כמה הפגמים עצומים וכמה רבים חללים מפילה. כמה רבים חללים מפילה, רחמנא ליצלן. לכן אחים יקרים, חייב שהמסגרת תהיה בקדושה, בצניעות. לראות קדושה בעיניים, צניעות בעיניים. אז ייתן לי כוח להתמודד. אם לא, כמו דג מת שהזרם לוקח אותו, עם התפילה ועם השבת זורמים, ולאט לאט זה נהיה קל וזה נהיה קל, ועולה נופל, עולה נופל, עולה נופל, לא מתקדם לשום מקום. נשאר בתוך בועה, תוך איזה קובייה, והמזל סגור. וזה אמת. למה? כי לא עושים שינויים, לא מטפסים. אדם מסתפק במעמד שלו, במקום שלו. איך אמר לי מישהו, ברוך השם הרב, אני שומר שבת, מניח תפילין. וואלה, תודה לבורא עולם. אמרתי לו, זהו, אז זה, לשם כך באת, זהו, אפשר לקחת אותך לעולם הבא. אם אתה לא עולה מטפס, כתוב ונתתי לך מהלכים בין העומדים. אז אם זה, אתה מסתפק בזה, אז זהו, הגעת לתכלית. אז אפשר לקחת אותך. צריך לדעת, מי שלא עולה בהר השם, מי שלא מתקדם בעבודת השם, וחי את השם, התפילות בכוונה זה סימנים, שתדעו, אתם רוצים לדעת אדם חי, איך הוא מתפלל, איך הוא מברך, איך הוא רץ למצוות, כמה תורה הוא לומד ביום, מה הוא עושה ביום שלו, כי כל העולם הזה חולף, הכל חולף ונגמר. מה אתה עושה בעבודה? יש אנשים חושבים, בבית כנסת זה בבית כנסת, זהו, בחוץ זה משהו אחר. לא! אלוקים הוא לא רק בבית כנסת, אלוקים הוא גם בעבודה. בכל מקום שלנו, הקדוש ברוך הוא איתנו. הבעל שם טוב הקדוש, מביא על הגמרא בשבת, בדף למד א', הגמרא אומרת, בשעה שמכניסים אדם לדין, שואלים אותו, נסעת ונתת באמונה? שראית חבר, אמרת לו, אח שלי, אתה מניח תפילין? נסעת ונתת באמונה. באמונה.
אתה שומר את הברית, אתה שומר שבת, אתה מכבד את ההורים. וקשה, כמו שאמרנו, שאדם נמצא במקום שלא שומרים, אז זה קשה לשמור, כי הוא נגרר, הוא רואה את זה, אתה יכול ללכת בגשם ולא להתרטב? בלתי אפשרי. זה ככה במאמר מוסגר, שאדם יהיה לו שאיפה להגיע ל... כמה זוגות מגדלים ילדים במקום חילוני? ודאי שהם ירצחו אותם. מחילה, זה האמת. זה האמת. כואב לשמוע את זה, אבל זה האמת. אם בית אחד, זוג אחד יתעורר לעבור מהמקום שלהם וללכת למקום חרדי, אשרנו השיעור הזה וטוב לנו שבאנו לעולם. כי לא ראיתי בחיים שלי משפחה חרדית במקום חילוני והילדים נשארו דתיים. בחיים שלי לא ראיתי דבר כזה. כשהילדים קטנים באו עם חנוכיה, אבא, חנוכיה לי יש, דולקת לי בש, חמוד קטן, צדיק, עם השופר. אבא, טו טו טו, איזה חמוד. הוא גודל, הוא בא לו עם אייפון 17, 18, אני לא יודע איזה מספר, מה יצא, לא יצא. דופק לו איזה אייפון, רחמנה ליצלן, מעיף את כל עבודת השם, הכל. אבא, החליף את השופר, החליף את החנוכיה, יש לו את האייפון, יש לו את עגל הזהב. זהו, משם נגמר הסיפור. אחרי כל מה שהוא יראה, לא רק סרטים, רק סרטים. אני רואה סרטים בטורקית. אמר לי איזה מישהו, תראה, מלשין, יא עד מדינה, יא קצין, יא שוטר. הוא רואה רק סרטים בטורקית, אין שם הפריצות. הם ממש צנועים הטורקים. תורה. אתה מבין? כן, רואה סרטים. אבל לאט לאט קצץ את הפאות, לאט לאט זה, פתאום הזקן לא בא לו טוב. אפשר להיות דתי גם עם ריפלי וחרטה ושטויות, כל מיני שמות למיניהם. פתאום דבר לא משתנה, פתאום זה, פתאום אפשר להביא טלפון כזה, אני אעשה לאייפון הזה חסימה, אני אראה. תשמע, אני עומד להעיף את האייפון, בינתיים אני לא עושה לו חסימה. ממשיך איתו שנה, דופק איתו שנה, בינתיים הוא לא צריך חסימה כי הוא מעיף את האייפון בעוד שנתיים, שלוש, בינתיים האייפון מעיף אותו. וככה מתקלקלים, וככה נאבדים, וככה הורים רוצחים את הילדים שלהם. ככה הורים רוצחים את הילדים שלהם, הורים יקרים. כמה הורים ראיתי, התחננתי, בכיתי, השם ישמור עליכם. ראיתי פוטנציאל אצל הילדים, אור עולם, איזה ילדים, איך הם צדיקים, איך הם קדושים. הבנות איזה צנועות, הבנים ברוך השם, השם, צמים לשם, תאורים, קדושים, צון, צון השם יתברך. ורק קצת גודלים. איך הכל משתנה, רחמנא ליצלן, איך הבנות לבושות, איך הבנים נראים כבר, איך הם מתלבשים, מדברים כמו גויים, בכללות, ניבול פה, איזה גאווה, איזה סמים, זה, כל הסיטרה אחה הזאת. מי רצח אותם? ההורים. זה מישהי מאוד שהן מרגישות הילדות שלהם הקטנות כמו... כן, מי רצח אותם? ההורים. אני פעם סיפרתי את זה ואני לא אשכח את זה לעולמי עולמים, מסרתי שיעור בתקווה, סיימתי את השיעור, בא אליי איזה מישהו עם רסטות כאלה ודגמח כזה של הצבא כזה, כן, ונעליים של צבא כזה וחולצה קרועה כזאת, רואים את החזה שלו ככה, הכל קרוע פה ועם איזה שרשרת. בא אליי אחרי השיעור וזה, אמר לי הרב, אני יכול לדבר איתך? אמרתי לו, כן צדיק, בבקשה. אומר לי, לא, אם אפשר אחרי החומה הרב. קצת מתבייש פה ליד אנשים. אמרתי לו, כן צדיק, בבקשה, השם ישמור עליך. הלכתי איתו, אחים יקרים. מסתכל עליי, אומר לי הרב, אני יכול לחבק אותך? אמרתי לו, כן. חיבק אותי והתחיל לבכות. אני אומר לכם, אבל בלי להגזים, פחות חמש דקות. הוא רק בוכה, הוא מחבק אותי והוא רק בוכה ובוכה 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 ובוכה. אומר לי הרב, אני בא מבית חרדי. רסטות, חולצה קרועה, שרשראות, ציפורניים, מה נראה, השם ישמור ויציל. אומר לי הרב, אנחנו 12 אחים הרב. האחיות שלו מלכישוע, נווה תרצה, אחים שלו בתי סוהר, נפלו לסמים. אומר, כל הבית התפרק, לא נשאר ילד אחד על תארת הקודש. הוא אומר, ואני לא אשכח את אמא שלי לעולם, איך היא עומדת לאבא שלי, בוא נעבור מפה. ואבא אומר לה, לאן נעבור? אנשים יש להם דירות שלהם, ומפחדים לעבור. אנחנו עזבנו בית, אנוכי עבדכם, רק לחזק לבבות, כי זה המציאות. אתה גם רוצה לדרוש, בוא תקיים, אח שלי היקר, תכלס. עזבתי בית בקריה, ביוסף, תעלה לי בית, אמנם של המיגור, אבל זה שלנו. אבא שלי היה שם מלא שנים, זה 40 שנה. זה שלי, אף אחד לא הציע אותי משם.
עזבנו את הבית ועברנו למקום ל-X, אתם יודעים מה זה X? חדר קטן, 2,600 שקל בירושלים. 2,600 שקל X. הייתי מחמם בהמגזית, המקרר זה היה צידנית, מזרון זרוק על הרצפה. אבל אני באמת, אני בקדושה, אני יודע שמפה בורא עולם ירים ויעשה ונעשה חיל גדול. וויתרתי על הבית ההוא שם, בקריות, בקריית ים. עזבתי את הבית. לא רוצה את הבית הזה, גם שלא יצר היה לחזור לשם גם. היה לי סידורים לעשות עם מישהו, להכניס אותו שיגור, ואני, וכאילו אני בא מדי פעם, שומר על הבית, הוא נותן לי שכירות. לא רוצה, לא שכירות, לא שומר על הבית. לא רוצה שיום אחד אני אחזור לשם. לא רוצה אופציה כזאת במקום חילוני. למי שמחפש את האמת, מי שרוצה לחיות בתוך השקר, איך אומר לי אבא שלי, זיכרונו לחיי, העולם הבא, על המעק, בסייעת הדשמיה. קדוש ברוך הוא איתך, אבל תדע לך שזה רק שאלה של זמן. רק שאלה של זמן, ואתה תחזור להיות, והאישה תחזור להיות, והילדים ירדו מכל דבר, מכל החלוכית של יראת שמיים. כי זה המציאות, אי אפשר בעולם. מישהו אמר לי, אתה יודע איך אני מחנך את הילדים שלי? אמרתי לו, תחנך אותם מיליון דולר. מיליון דולר, מיליון דולר של תורה. תן להם את כל מה שהם צריכים בבית תורה. הם יצאו בחוץ, לספסלים, לבנות, לבנים, לדיבורים. לכל החרטות לא יישאר מהם כלום. אתה לא יכול להשגיח עליהם. הם יוצאים ונבלעים בתוך הסטרח הילדים, נשמות טהורות. נשמות טהורות, שאנסו אותם, שהתבוללו, שנהיו זה בדברים, השם ישמור איזה דברים קשים. ילדים טובים שלא ראו כלום, ונתנו להם לעשן סמים, ועשו להם דברים רחמנא ליצלן. כואב הלב, איפה ההורים? איפה ההורים נמצאים? כואב הלב, כמה ילדים היה אפשר להציל? לכן אומר המדרש תנחומה, קשה המחטיאו יותר מההורגו. מי שמחטיא את הילדים שלו, שהוא מגדל אותם במקומות של חילונים, כמו שאמרתי, זה 100% שהם עוזבים את התורה. 100%. אולי הוא יישאר שומר שבת. שומר שבת, כן? והוא רחום מכפר עוון. לא יותר מזה. ולאט לאט גם השבת השם יעזור. וגם אם שומרים שבת, אז... ראיתי כבר בתים כאלה ששומרים שבת, איך הבית נראה. עיתון ידיעות ומעריב ולשון הרע וגרעינים ושומרים שבת. השם ישמור ויציל, זה השבת? זאת השבת שהשם יתברך ציווה עליה? היום ונורא. על אדם יש לו יצר הרע, שמע דיבורים כאלה, יגיד, שמע הרב, אתה לא צודק, אני חולק עליך, אתה לא צריך לחלוק עליי, צדיק. נחיה ונראה צדיק אם נאמנו דבריי או לא. וזה לא הדברים שלי, זה חז"ל. אין אני דר אלא במקום של תורה, גם ייתנו לי כסף וזהב ומרגליות, אין אני דר אלא במקום של תורה. למה? כי איפה שאתה תהיה, זה מה שיכנס לך למוח, אתה תמודע מה שאתה תראה בעיניים. לכן הגלות קשה. כל מי שיוצא לחוץ לארץ הוא בסכנה גדולה מאוד, מהפריצות, מהזנות. יש שם רוח רעה, שם רוח רעה מאוד של הפריצות, של הגויות, של כל הסטרא אחרא. הולך לחסוך, הולך לעבוד, הולך להסתדר. זה לחסוך, מה לחסוך? לחסוך זרע ובטלה, לחסוך גויות, מה הוא יחסוך שם? רק צרות ומחלות ואסונות ואנשים זרוקים שם, תקועים שם בלי זיווגים ועם עבירות מפה לתאילנד, רחמנא ליצלן. וזה אמת. ועם כסף, ועם הכל, ועם מי שנשאר לו כסף. כי מי שבא על הגויה, גם כסף לא יישאר לו. היא תביא אותו עד כיכר לחם. סטרא אחרא גדולה מאוד, אז נראה להם חוץ לארץ ורוד, אני טס לחו"ל לעבוד. זה לא לעבוד, זה לאבד. הוא טס לחו"ל לאבד. הוא ילך לאיבוד שם. לכן אחים יקרים, אנחנו מדברים על האמת, מי שרוצה את האמת, מי שמחפש את האמת, מי שרוצה באמת לעבוד את השם יתברך.
עכשיו אדם בא על תשובה שואל הרב על ארץ ישראל ואת כל ארץ ישראל על כל העולם. אתה צודק, כולם יעברו לירושלים, כי כל ארץ ישראל תהיה ירושלים. הלוואי, אמרתי לו, הלוואי ותעבור לירושלים. אבל יש מקומות שברוך השם הרבה כוללים, רבנים חשובים, קדושה, טהרה, לא על איזה רחוב, באיזה מקום. רכסים, הרב. רכסים, ברוך השם. אני לא הייתי ממליץ אפילו על קריית אתא. יש להם איזה כמה רחובות שם, וזה עשו ממנה, השם יעזור. אני לא מדבר חס ושלום לשון הרע, אני אומר מציאות, שאדם ידע להיזהר, זה לתועלת. יש לי שם תלמידים עם סקנים, פאות, מתקשרים אליי, עוברים שם ניסיונות, פצצות. טוב שחיים שם, אבל כאלה, נקודה טוב, תאמין. כן, אבל חיים, שורדים, אתה מבין? מסכנים, אתה לא יודע מה הם עוברים, אני יודע מה הם מספרים לי. אתה מבין מה עובר עליהם, מה קורה בבית, מה קורה עם האישה, מה קורה עם הילדים. זה כמו שאתה רואה בית כנסת בתל אביב. כמה לא מצליחים לעבור את זה גם. אתה מבין כמה לא מצליחים לעבור את זה גם. עכשיו המכשול הזה הוא מכשול גדול. אם הם היו במקום של תורה, אז היה להם הרבה יותר כוח, היה להם כלים. אדם יוצא, רואה קדושה בעיניים, הולך למכולת, קדושה בעיניים. לא הולך למכולת, עובד לו איזה מישהי ערומה, לך תתמודד. ניסיונות שגדולי עולם לא עמדו בהם. אז אתה רוצה לעמוד בהם? אז חייב לגור במקום של תורה. ומישהו בא על תשובה היום והתחזק, צא מהבית, לך תיכנס או בישיבה או שתיקח המקום במקום חרדי. וזה אמת. כי זה רק שאלה של זמן. כל מה שאדם רואה לאט לאט הוא מתקרר. הפריצות היא מסלקת ודוחה כל דבר שבקדושה. וזה מעביר בושת פנים. הבושה והצניעות שיש לאדם, הפריצות מעבירה אותה. לכן מרן אומר, צריך מאוד להיזהר שהאדם לא יסתכל במקום ערווה. שמור על העיניים, שמור על הקדושה, שמור על החן הזה, על החניניות הזאת. שלא תהיה אז פנים. מי שרואה את כל הסרטים הלא צנועים, וכל הנשים לא צנועות, וכל זה הוא מעביר בושת פנים, הוא מעביר את הבושה מפניו. נכנס לו עזות. זה מפיל את האדם, כמה חוזרים בשאלה, וכמה נראים דתיים מבחוץ, ואפילו לא מניחים תפילין. אמא, אפילו תפילין לא מניחים. מה יעשה? הוריד את זה עכשיו, וגידי לו, מה קרה? ככה וככה, חזרת בשאלה. אז הוא עזב המסדה הרס, עזוב אותי, שם כיפה, זה נקרא כיפה של העבודה. אתה מבין? הוא יוצא לעבוד. אבל חלס, אדם מת. אדם מת, הוא לא חי. כמה זוגות התקשרת אליי, בעלי זהו, הוא כבר לא שומר שבת. אשתי כבר לא הולכת בצניות, היא כבר לא רוצה ללכת למקווה. איך ירצו לעשות את זה? היום אתם חיים, יש לכם לב לבורא עולם, תעברו למקום קדוש. אני אומר לכם שזה כמעט כל עבודת השם. ואמרתי, ים בעלי תשובה, ים. ים בעלי תשובה וים משפחות שליוויתי אותם. ואני אומר לכם, כל מי שלא עשה את זה, אם אדם הגיע כבר לגיל זקנה, מבוגרים, בסדר, עבר בחיים, שבע כבר מכל העולם מבחינה מסוימת, יצר הרע אנס אותו כבר. יצר הרע אנס אותה, אנס אותו, עברה מועדונים, עברה גברים, עברה עולם, היום היא עייפה כבר. אין לה עוד הכוחות האלו, והיא הרבה בוכה על מה שהיא עברה, וכול אנשים מבוגרים, עוד איפשהו יכולים להתמודד מבחינה מסוימת. גם הם לא. כי הם מאבדים מדרגות שאם היא הייתה גרה במקום חרדי, ודאי היא הייתה עולה הרבה. כי הסביבה היא משפיעה מאוד על התת מודע של האדם, על הלב של האדם. ודאי היא הייתה עולה ומצליחה הרבה יותר ממה שהיא היום, אם היא הייתה גרה במקום של... כמה זה משפיע על בחורה שהיא רואה פריצות, שהיא רואה מישהי אחרת הולכת ולא צנוע? עליי זה לא עובד, הרב. בסוף יום אחד חכי, לא עובד עכשיו. זה לא ברגע אחד יצר, אומר לאדם, בואי תהי דוגמנית. לא ברגע אחד. כמה בנות אומרות כל יום, אני שונאת איך שאני נראית. אני רוצה לטוס לטורקיה, לשנות את כל הפאזה. מה, מאיפה זה בא לה? מכל הבלגן, מכל מה שמעלים כל היום.
כל היום ניתוחים, כל היום לראות, ואיך היא תיראה, ויש אפליקציות. רוצה לראות איך היא תיראה אחרי הניתוח, את האוזניים, את האף, את הגבות, את העיניים, את זה. פתאום לראות את עצמה. אז עכשיו היא עובדת, היא במרוץ, להיות מה? פרוצה. לא, אני לא אהיה פרוצה רב, זה לעצמי. כן, לעצמך צדיקה, נכון. רק לבעלך צדיקה. עשה את כל הניתוחים שבעולם רק לבעלה. היום דיברו איתי כמה גברים היום שהנשים שלהם בוגדות בהם. הלך הבית, הלך הכל. משאירים קצת הכל, הזמינה לו משטרה, גם עצרה אותו, וגם פרוטוקול, מעצר בית. לך תתמודד, יא ככה וככה. למה? היה להם אפשרות לגור במקום של תורה ויראת שמיים, יראת שמיים, צריך לנשום אוויר של תורה. אוויר של תורה, אתם יודעים, כתוב בזוהר הקדוש לרבי שמעון בר יוחאי. שלעולם אין תפילתו של אדם נשמעת, אלא בבית הכנסת. זה כלל. זה דבר גלוי וידוע. והדבר הוא ברור שבמקום שלומדים תורה ומתפללים, וכאילו הקריב מנחה תאורה. ככה זה כתוב. כאילו הקריב מנחה תאורה. אומר הבן איש חי, ולמה? צדיק יסוד עולם, צדיק יסוד עולם, גאון עולם, צדיק יסוד עולם, רבנו יוסף חיים. אין דבר שהוא לא ידע. הקיף את כל התורה כולה, את כל המדרשים, את המשנאות, את השעס, את הזוהר, את הקבלה. אדיר, לאיפה הוא הגיע? והבן איש חי הקדוש מסביר שהאוויר בבית הכנסת הוא קדוש, הוא טהור. לכן מי שמתפלל בבית הכנסת, כאילו הקריב מנחה תאורה. מנחה תאורה. ואם הוא בחוץ, המנחה היא לא תאורה. עצם השהייה בבית הכנסת, עצם השהייה בבית השם יתברך, זה כבר לנשום אוויר טהור. אווירה של קדושה. יש חיות של קדושה. כי סוף דבר, הכל נשמע. הדיבורים הם פה גם. עוטפים את כל העולם. כפטיש יפוצץ הלאה. זה מגיע לכל מקום. שומעים את הדיבורים האלה בכל מקום. הכל נשמע, סוף דבר, תדע, בסוף העולם. עכשיו טלפונים פתוחים ממיאמי, מלוס אנג'לס, מקסיקו. מכל העולם שומעים אותי בכל העולם, כי הדיבור טס בכל העולם. וזה משפיע ונכנס ללב. ולאט לאט מתחילים לחשוב שמי שהחליף צד ויצא מאיזה ארון, מאיזה כיוון, אישה או גבר, זה נורמלי. זה דבר נורמלי, אדם יכול לבחור, וזה הבחירה שלו, וזה... זה נורמלי, מה אתם רוצים ממנה? מה רוצים ממנו? שרואים את כל הזנות וכל הפריצות וכל השחץ הזה, זה חודר ללב. וזה מקרר את הלב, וזה לא נותן להתקדם בעבודת השם. אמרנו, כמו שאמרנו בהתחלה, שזה נופל, זה קם. זה קם, זה נופל. אין שניהם ביחד. או קדושה או סיטרא אחרא. כשתסתכל על הטלפון הזה, אתה רואה כל מיני דברים, ונכנס בפנים, ורואה השם ישמו ויציל, או מי שגר במקום חילוני. לא צריך טלפון, יש לו את זה בלייב. בלייב, יוצא בחוץ, עומד בתחנה. כמה צדיקות יש לידו בתחנה? הם גם מחכות לאוטובוס. זה הסוד שאמרנו לגור במקום קדוש. מי שיש לו שכל ומוח, שידע נאמנה שהוא מאבד טובה הרבה. ומי שמגדל ילדים במקום חילוני, בוודאי הוא רוצח אותם, ואני חותם 1,000 חתימות. שהילדים האלה ירדו חס ושלום למקומות השם ישמור ויציל, והם יאבדו את עבודת השם. כמו שאמרתי לכם על אותו אחד פרדס קץ, הוא אמר לי, הרב, אמא בכתה הרבה לאבא. אמרה לו, בוא נעבור בעלי. הוא אמר לה, איך נעבור? מה נעבור? עכשיו למכור את הבית, למכור את הזה? 12 ילדים, לא נשאר ילד אחד דתי. ילד אחד לא נשאר דתי. מלכישוע, נבטירצה, הילדות פריצות, ערבים, השם ישמור, הילדים סמים, איזה ילדים, וכולם פרחים, יפים, מהירים, של תורה ויראת שמיים, והולכים וחוזרים עם השופר והחנוכיה והציצית, ואיזה ילדים, והבנות צנועות וצדיקות, ואת הדברים הכי הכי טובים בעולם, עד שזה מגיע לגיל מסוים,
יצר הרע קורע אותם. הם לא ראו כלום בחיים שלהם. הניסיון של הילדים הוא קשה מאוד. אבא מסתכל לבן שלו, מה קרה? הכל טוב. למה? מה יש בחוץ? אחרי שהוא עבר ועשה מה שעשה ונשרד ונכבד וכל הסטרה חבה הזו, מה הילד יכול להשיג בחוץ? אבל הילד שלך לא עבר את מה שעברת. אחרי שעברת מועדונים, גברים, נידה, זר על ותלה וחז ושלום אולי הפלות ואולי גויים, דברים מאוד קשים רחמנה ליצלן. אז את אומרת, הילדה שלי מה, הכל טוב, היא נבונה והיא חכמה ואנחנו יודעים וניתן לה להחליט והיא תחליט והיא... גדול המחתיו יותר מאורגו. להתגבר על היצר הרע צריך כמה שיותר אווירה של תורה. לכן עזבתי את קריית ים. כי זה קריה על הים. אי אפשר. אי אפשר. והסתכלתי על כל מי שהיה סביבי ונשאר שם. כל מי שהיה סביבי אצלנו מהקהילה הזאת שלנו. לא מדבר על אף אחד, בסדר? שלא מישהו עכשיו משם יחשוב על ההוא וההוא. כשבאתי להתפלל, לפעמים הייתי מגיע להזכרות, הייתי עומד לאדם ומדבר איתם, התפילה היא 2 דקות. 2.5 דקות תפילה. אני אומר, האל הקדוש הוא פוסע אחורה, עושה שלום עם רומיו. זו תפילה, זה מראה על האמונה. זה מראה שאדם נכנס כבר ומדפיס כרטיס, כאילו עובד במפעל. מה זה להתפלל 2 דקות? מה זה התפילה הזאת? גדולי ישראל אמרו שזה ברכות לבטלה. איך אדם מריץ את הברכות ומדביק אותם 2 דקות תפילת 18? יש פה איזה כוונה בכלל? מצווה בלא כוונה כגוף בלא נשמה. ואין לו בעל דבר איתה, והוא עומד מול אישה שהיא פרוצה ומדבר איתה וצוחק איתה. וזה אדם דתי, החביבי. אני לא רוצה להוסיף יותר מזה. שלא יחשבו שאני מדבר על זה ועל זה, אף על פי שאני כן מדבר על זה ועל זה. לכן אני לא רוצה שידעו על מי אני מדבר. אבל תראה הכל מהשפה ולחוץ, אין להם בעיה לדבר לשון הרע, אין להם בעיה לדבר עם אישה ערומה, אין להם בעיה להקל ראש, מתפלל עם תפילה קצרה, אתה קצת מתפלל בכוונה, יאללה! יאללה! תורך ציבור! כן! תורך ציבור! לא דתיים, זה יותר גרוע אפילו, הם מבזים. תורך ציבור! קצת אתה מעריך, אתה קצת משתדל, אתה אומר איזה הלכה של יראת שמיים! עושים ממך עכשיו, אתה מבין איזה פנאטי, תראה מי בא לנו לפה. יושבים בסירחון, מכילה מגבותכם, וחיים בצביעות, וחיים בשקר, ועבודת השם שלהם מהשפה ולחוץ, זה קשה מאוד. זה מקום חילוני קלאסי. מי שגר במקום חילוני הוא יהיה דתי קלאסי, דתי מודרני. הכל אפשר, ושאתה תרצה לבוא לחזק אותו, הוא יצא עליך גם. מלא זוהמה, מלא נחשים ועקבים. אתה רק מנסה לגעת בו קצת, אתה מהיר את כולם. אתה מבין? והטלפון פרוץ, והכל טוב. תאמין לי, אני לא נכנס לכלום, אתה לא מבין, אני לא רואה כלום, הרב. איך אמר לי מישהו, אומר לי, לא. בכלל לא נכנס לשם. לא נכנס לשם, הכל סטרה אחר, כל ערוצים של סטרה אחר, חוזר מעבודה, יושב באוטו, נכנס, קורא את הנשמה שלו, אין לו חלק לעולם הבא. גמרא אומרת, פתחו ברכות, סמך, סמך א', כל הסוגיה, כל העובר אחרי אישה בנהר, אין לו חלק לעולם הבא, בעולם האמת, אין לו כף רגל, אין לו עולם הבא. למה? רש"י אומר, מרימות את החצאיות ורואים את השוקיים. את השוקיים. מה יש באינסטגרם? איזה שוקיים? את השוקיים? שוקיים זה היה טוב, איזה שוקיים? מה יש בטיקטוק? מה יש בטיקטוק? רחמנא ליצלן, נשים כבר נהיו אהבלים. נהיו משוגעים, רחמנא ליצלן. אבל זה האמת, אין הנידר אלא במקום של תורה, מקום שהשכינה נמצאת, מקום שיש תורה, מקום שיש יראת שמיים. מקום שהקדוש ברוך הוא משפיע אור ותורה ויראת שמיים וקדושה וצניעות ועבודת השם חיה, חיים בעבודת השם, ברכת המזון בניגון, בקול רם, מתוך הסידור, באהבה להשם יתברך.
ללמוד תורה, לרוץ לתפילה, לרוץ למצוות. זה אהבת השם, זה אומר שאדם חי. זה סימן פשוט. לכל מי שרוצה לעמוד מול המראה ולבדוק את עצמו אם הוא חי או מת, לא יסתכל לא על הכיפה ולא לא על הציצית. שיסתכל איך הוא בעבודת השם, איך הוא מתפלל לבורא עולם, איך הוא נאמן יש אמר הבא מברך. כאילו נתנו לו עכשיו איזה מזוודה עם 100,000 דולר, איך הוא עונה בעבודת השם, איך הוא חי בעבודת השם, יתברך. אומרים לו, זה לא טוב, ישע, לא טוב, זורק. זה תיזהר, זה אסור, זה התפלל, לפקוד להשם, יתברך. אבל קודם כל, להיות במקום של תורה. אי אפשר להיות בגשם מבלי להתרטב, תזכרו את זה טוב. ושם באים כל הבעיות וכל הצרות, משם באבון גויה, נידה, זר על בטלה, אשת איש, הפלה. משם באים כל הקלקולים. מישהו אמר לי, ומה אם אני אעבור למקום חרדי? אז זהו הרב, זהו, יש לי גרנטי. אין לך גרנטי. אבל צמצמת את זה למקום שמשם לתת איזה כמה פסיעות ולהיות במקום אשריך. צמצמת את זה למקום שיהיה לך כוחות, שתוכל לנהוג קדושה, לראות גדולים בישראל, לראות בנות צנועות, גברים צדיקים דתיים, שהכל צנוע, קדושה בעיניים. לא במקום שאתה לא יכול ללכת. וזה אש. זה ניסיונות של אש. אי אפשר לעמוד בזה. אי אפשר. אי אפשר לעמוד בזה. באוטובוס, בבנק, בדואר, בקופת חולים, בקיוסק, במכולת, בסופר. איפה שלא תלך, תתקבל כפות של החיים. כל אחת רוצה להיות יפה יותר מהשנייה. וכולם ניתוחים, וכולם כל היום סלביות, ושירים, וסיטרה אחה, ותומה, ועבוד, ואכזבות, ובגידות. כל הסיטרה אחה הזאת, הכל במקום חילוני. וזה האמת. מי שרוצה להודות על האמת. עכשיו בוא תגדל ילדים בתוך המערבולות האלו. בוא תגדל את עצמך, לא ילדים. בוא את עצמך תגדל, לא ילדים. את בחורה שמבינה. אמרה לי איזה דתייה, אומרת לי הרב, אבל תראה איך הם מתלבשות. היא לא זכתה לצניעות. אז עכשיו, מה זה לא זכתה לצניעות? בבחינה שלה היא חושבת שהיא צנועה. אבל היא לא צנועה. לפי מה שהיא אומרת, אם היא הולכת עם חצאיות צמודות, אפילו שהן ארוכות, יופי שהן ארוכות, אבל הן צמודות, מבליטות את האיברים שבגעו וכולי וכולי וכולי, וכל גבר מסתכל שב וכו'. והיא אומרת, אבל תראה שם, אבל הדתי זה, ומתחילים לדבר על למה לנחם את המקום שלה, במקום לתקן ולהגיד, זה לא צנוע, בסדר. יש לך מספריים, כבוד הרב? יש לך בבית, תגזרי את החצאיות האלו, ותקני חצאיות יותר צנועות. מה זה יותר צנועות? צנועות, על פי ההלכה. כי כל זמן שבת ישראל לא הולכת בצניעות, היא לא יכולה להיות בעלת תשובה בכלל. היא עוד לא התחילה את התשובה. מה זה התחלת תשובה אצל בת ישראל? זה צניעות ושבת. ואם היא נשואה, זה מקווה וכו', ולעזור לבעל, שב וכו' וכו'. אבל בת ישראל היום בעלת תשובה, בעלת תשובה שרוצה לחזור בתשובה, הצניעות שלה, שבת, לדברים של א' ב'. הרב, אבל נגיד אם תגיד את זה למישהי, תגיד לך מי אתה שתגיד לי איך להתלבש. נכון, מי אתה שתגיד לי? אני לא אומר לה מי אני, יש שולחן ערוך נשמה. ככה, איך שאת, את יורשת תרתי גיהינם. איך אמר רבה לתלמידים? במטותא מינייכו. מטותא מינייכו. גמרא בשבת. דלא תוריתו תרגינה, מתחנן לפניכם, גם בעולם הזה אתם לא נהנים, כי אתם מתרחקים מהזוהמה בצורה בוטה. אבל פה ושם בחדרי חדרים הטלפון, ולא נורא אם אין לו חסימה, ואפשר טלפון, וזה רק לזה, וזה רק וואטסאפ, וזה רק סרטים טורקיים, וזה רק סרטים כאלו,
ולאט לאט משתדרגים ורוצים ורוצים, ורואים את הטמטום נכנס, ומאבדים את הצניעות, ומאבדים את עבודת השם יתברך, ולא תפילה, ולא שיעור תורה, ולא התחזקות, ונמצא שאדם לא יונק מכלום. הוא נשאר רק עם התחפושת. הוא לא יונק שום קדושה. שואל אנשים, אתה לומד תורה? אומר לי, לא. אין לך שיעור ביום? לא. ביום חמישי. אז מה אתה עושה כל השבוע, צ'דיק? איך אתה מתמודד, אח שלי? תספר לי, יש לך איזה קוסם? איך אתה מתמודד עם כל הניסיונות, עם כל האש של העצר הרע שרוצה לעקור את הנשמה? אבל זה אחרית הימים, זה הסוף, אחים יקרים, זה הסוף. אני אומר לעצמי, אני דורש לעצמי, שתדעו. עזרת השם יתברך. אני בטוח מתחזק מהדרשה. מה אתם? אני לא יודע. אבל אני לעצמי אומר שזה הסוף. ואם אדם לא ישר קו לאמת, הוא יאבד את האמת. ומי שמאבד אמת, הוא מאבד עולם הבא. הבאטליה, אין פה משחקים. אתה רוצה לחזור בתשובה, אח שלי היקר? תיישר קו עם בורא עולם. מה צריך, מה נכון, אני עושה. בטל רצונך מפני רצונו. והוא יבטל רצון אחרים, שזה עשית רעך מפני רצונך. הבנת את זה, אחי היקר? אבל אם תעשה עם הכתף לא רוצה הרב, אז זה רק שאלה של זמן עד שתהפוך להיות חילוני. בלי תחפושת. היום אתה מסתכל במראה, זה נראה לך שאתה דתי. זה נראה לך שהדתייה, אבל החיות, האמת. מישהי אמרה לי היום, הרב, אתה יכול לברך אותי, הרב? לברך אותי שאני לא אתבייש בעולם הבא, אני מתחננת. אני אומר לכם, השם עדי בשמיים, היא אמרה לי את זה וירדו לה דמעות. ירדו לה דמעות. דמעות ירדו לה. היא אומרת לי, אני רואה את השיעורים שלך, הרב. אני לא מאמינה שאני רואה אותך, אבל אם כבר אני רואה אותך, הרב, דבר אחד אני רוצה. תברך אותי שאני לא אתבייש לעולם הבא, הרב. תברך אותי שאני לא יאבד את העולם הבא. כי העולם הזה חולף מהר, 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 מהר. מריצים מיטות בבתי חולים, מריצים אותם משם למקפיאים, למקררים, משם, חברת קדישה. הכל נגמר מהר, מטיסים לבית העלמין, חופרים בור, מכסים, נגמר, אחי היקר, נגמר. זה נאמר, עקביה בן מעל הלל אומר, הסתכל בשלושה דברים. לא באינסטגרם, ולא בפייסבוק, ולא בטיק טוק. ואין אתה בא לידי עבירה, דמיין באת. מטיפה סרוחה, צריך לשנן את זה הרבה. מטיפה סרוחה, איך השם ברא אותי, ריבונו של עולם. מה רבו מעשיך, אדוני, כולם בחוכמה עשית. כל אחד יסתכל מול המראה ויגיד, תראה איזה בריאה השם יצר, מטיפה סרוחה. אח שלי היקר, כולנו באנו מטיפה, טיפת נוזל. והשם ציווה את החומר הזה לחזור בתשובה. אם בחוקותיי תלכו יא טיפות סרוחות, ואת מצוותיי תשמורו, אני אומר את זה לעצמי. אז אשרנו מה טוב חלקנו לנצח. אדם שוכב על הרצפה, ראיתם את הרב רבי חיים קניאבסקי, עליו השלום. איך שכב על הרצפה וכיסו אותו בתלית, גדול הדור, צדיק, קדוש, שוכב על הרצפה וכסים אותו בתלית. אשרה ואשר חלקו. אשרה ואשר חלקו. מי שרוצה, יהיה לו זכות גדולה ואדירה בעזרת השם יתברך, שיקבל על עצמו ללמוד איזה סדר, איזה מסכת, איזה חלק בשס, משניות, חלק בשולחן ארוך, לכבודו של הרב רבי חיים קניאבסקי עליו השלום, ויהיה לו זכות גדולה והוא ימליץ טוב עליו. כי בזמן הזה גם צדיקים גדולים צריכים את זה. זה חשוב מאוד. וכל גדולי ישראל אמרו, כל מי שישתדל בשבילם, הם יעשו בשבילו הרבה.
והוא בתוך הדור החשוך הזה, בתוך החושך מצרים הזה, היה רבי חיים קניאבסקי, הבן של הסטייפלר הקדוש. זכותו יגן עלינו, אמן. אמן. ומי שילמד ויעשה לעילוי נשמתו בזמן הזה שהרב צריך את זה, אז אין ספק שהרב ימליץ טוב עליו. שכל ההוויה שלו היה בעולם הזה ללמוד תורה. אז מי שיזכה ויקבל על עצמו לעילוי נשמתו, אם זה בלימוד ההלכה, לסיים בן איש חי הלכה, או הלכה ברורה, איזה קרח בברכות, או הליכות ברכות של הרב אופיר מלכה, או משנה, או גמרה, בעזרת השם יתברך. מי שיקבל על עצמו בעזרת השם לכבודו ולעילוי נשמתו של מרן רבי חיים קניאבסקי עליו השלום, אין ספק שהרב יהיה מליץ טוב עליו, שתדעו. וזה יהיה סנגור גדול, כי מידה כנגד מידה הוא יהיה חייב להחזיר טובה. וזה דבר גדול ואדיר, זה חסד של אמת. וזה זכות גדולה מאוד. מי שיוכל לעשות ולקבל על עצמו קבלה כזאת, בלי נדר יהיה לו זכות גדולה, או להתחיל תיקוני הזוהר ולסיים את זה בעזרת השם. או ספר חוקי אנשים לאישה. אתה יכול להביא לי את זה, נחמן, מעל הראש שלך, הוורוד הזה, תביא רגע, תוציא רגע את זה. הוורוד הזה, כן, תביא רגע. נראה את זה פה, שנשים ידעו שיש ספר כזה. ספר מאוד חשוב, השם ישמור עליכם. זה נמצא בחנויות, אפשר בקלות. זה הספר, לאישה בעזרת השם יתברך. זה ספר שנקרא חוקי אנשים. ספר לאישה שהבן איש חי כתב וחיבר ותיקן לבת ישראל בעניין של הצניעות, בעניין של לשון הרע, בקדושה, בעניין של החינוך של הילדים, בעבודת השם. מי שתלמד את זה, את הספר הזה, יהיה לה זכות גדולה מאוד. יש קבלה בידי רבותינו, בעזרת השם יתברך, שיש הבטחה של הבן איש חי. מי שלא תזוז מהספר הזה, לא אלא חיבוט הקבר, לא אלא כף הקלע, לא תצטרך לראות דינים בעולמות העליונים, והיא תנחל עולם שכולו טוב. תראו איזה דבר. ספר קל להבנה, בעזרת השם יתברך, דברים מאוד מחזקים של הבן איש חי שכותב לבת ישראל, איזו מתנה גדולה ואדירה שמשמור עליכם. זה נמצא בכל חנות של ספרי קודש, ספר חוקי אנשים לבן איש חי, ספר לאישה חזק ביותר. מוסר חזק ביותר מאוד לחזק את הלב ולחזק את עבודת השם יתברך. כל בת ישראל שתקבל על עצמה ללמוד בספר הזה, אין ספק שהיא תראה ישועות ניסים ונפלאות גם בעולם הזה. וכל שכן התורה הזאת תלך לפניה בחיי העולם הבא, והיא מתיישם את מה שהרב כותב פה. כמו שאמרתי, תנצל מחיבוט הקבר, מכף הקלע, מהדינים של העולמות העליונים. זה דבר גדול ואדיר. תראו איזה ספר, כל אחת יכולה לחזור, לסיים, לחזור, לסיים, להיות רגילה בספר הזה, קודש קודשים. חוקי אנשים, לבן איש חי, רבנו יוסף חיים, זכותו יגן עלינו, אמן. ויכולה גם לקבל את הספר הזה לעילוי נשמת רבי חיים קניאבסקי, בעזרת השם יתברך. אז נמצא שגם הבן איש חי מליץ טוב עליה, וגם הרב, בעזרת השם, בנו של הסטייפלר, עליהם השלום, זכותה מגן עלינו, אמן. אמן. כן, צדיק יקר. אמרת שקודם כל צריך לראות, כאילו, יקוד אוסף, ואחרי זה להסתמך על הבן איש חי. נכון, לעניין הזה של הלימוד, מה ללמוד הרב? אמרנו ללמוד קודם כל שולחן ערוך, ילמד הלכה ברורה, ילקוט יוסף, כן, כל אחד בהבנה שלו וכולי, יש את הברכה בהלכותיה, שבת בהלכותיה, של הרב אהרון זכאי, הבית היהודי, שאדם יהיה רגיל קודם כל עיקר הדין, ואז ילמד את הבן איש חי, ואז הוא ידע לעשות חילוקים, איפה הבן איש חי מחמיר, ואיפה זה חסידות, ואיפה זה המנהג בבגדד, ומה קורה היום בארץ ישראל, וכולי וכולי, כן? בעזרת השם יתברך. אבל זה העיקר, אחים יקרים. אמרנו, מה יעשה האדם ויתגבר על היצר הרע, אחים יקרים? קודם כל, אלא נידר, אלא במקום של תורה. צריך לעשות את השינוי הזה. עד מתי? רכסים. אמן. רכסים, שיהיה רכסים, חיים היקר. חיים היה אצלי בישיבה, גם מאור. אתם רואים? אתם מבינים שאם הם היו נשארים אצלי בישיבה, אתם מבינים שהם היו היום עם נשואים, עם ילדים וכו' וכו'. זה פשוט. אם הם היו נשארים, פשוט כל אחד היה עם איזה חמישייה, שישייה, שביעה, שמינייה. בעזרת השם יתברך, זכות גדולה ואדירה. בשקט, בשלווה, בלימודים, בבית, קדוש וכו'. היום עוברים מלחמות של החיים. עוברים את המלחמות של החיים. הנה פה תרדות ושם תרדות, והיום אתה מנסה לעשות משהו, אז יש לך פה, זה עוצר אותך, זה לא נותן לך להתקדם. יצר הרע בונה רשתות. אני כשחזרתי בתשובה לקחתי חרב חדה, אמרתי מי שעומד מולי אני מוריד לו את הראש.
מה זאת אומרת? אני לא נותן ששום דבר יעכב. אם צריך להשאיר בית, בית, כסף, חברים, עסקים, משאיר. אני משאיר הכל, אני רוצה רק את הוויה. אני רוצה י' כבפקי, אני רוצה לחזור בתשובה, זהו! לא מעניתי כלום, וחברים, וטובים, והשכונה, והמקום, והכל, כל מה שיש לי שם. לא אכפת לי מכלום, לא אכפת לי מכלום, אני רוצה רק לחזור בתשובה. אני רוצה רק את בורא עולם. אמרתי, אני מוכן להפסיד כל דבר בזמנו, כן? הכוונה, הפסדתי את המשפחה, את החברים, את הקרובים, כי זה לא לעלות עם כולם. כולם נשארו ואני עזבתי את כולם ועליתי לירושלים. עם המגזית קטנה, ועם קצת הדשמיה זה קצת יותר גודל, והברכה מתחילה. נשוי, נשוי עד עכשיו, נשוי, אישה, ילדים, כן? מה זה הייתי נשוי? סייעת הדשמיה. באיזה גיל התחתנת? 24. אתה מבין? עם האישה והילדים עברנו לירושלים, שיחיו אמן. אני כל החיים שלי הייתי בתשובה. עליות, ירידות, מלחמה, כן? תפילין, תיק צד, תפילין עליי, שבתות, זה, לא משנה איפה אני נמצא בעולם. אבל לקחתי את הכל. לקחתי את הכל, וברוך השם, עברתי לירושלים, בלי לשאול אף אחד כלום. אשתך הביתה? בטח, אם לא הייתי משאיר אותה שם. אתה מבין? אין. אישה הולכת אחרי בעלה, אם היא לא תלך אחרי בעלה, אוי ואבוי. תאמין לי, הגברים הולכים אחרי אישה. בעל שהולך אחרי אשתו בבעיה רצינית. זה לא טוב, זה חמור מאוד. יש דברים שתשאיר את זה לאישה, רוצה את הספה, רוצה את הווילון, רוצה ורוצה דברים, ענייני העולם, בית, בסדר, חזק וברור, מי נשאר בבית רוב הזמן? מי בבית? האישה בבית. אבל שר החוץ, שר הפנים, כל אחד את התפקיד שלו. אבל אם האישה תשתלט על הגבר, והיא תגיד לו בוא, ואני, ותראה מה אני אעשה לך, ואם לא תעשה, תראה מה אני אעשה לך, ואם לא זה, ואם לא זה, ואם לא זה, תגיד לה, מאמי, חיים של בבי, השם יחזיר אותך בתשובה שלמה ואותי, אמן, יכולה לעשות רק לעצמך, לא תעשה, מה תעשה, לא תעשה. אישה חייבת בכבוד בעלה, ואני יודע שהדור הזה, רחמנא ליצלן, דור תהפוכות המה. שכחו את היוצרים, את היוצרות. היום השם ישמור ויציל, השם ישמור ויציל. בת ישראל לא, היא צריכה לפחד לא להיות במקום הזה. בת ישראל צריכה לפחד לא להיות במקום הזה. כי אם היא תשלוט על בעלה, היא תחריף את הבית. כך כתוב בזוהר הקדוש. יהיה רפואה שלמה לאבא? אהוד בן חיים. אל שדי ישלח לו רפואה שלמה ויעקור ממנו את המחלה, וישליך אותה לעזה, לטייבה, לאום אל-פחם, למשולש. אמן ואמן. ויפנק אותם שם במחלות, וירפא את כל חולי עמו ישראל, אמן ואמן. אשריך צדיק יקר, תצליח אמן, בשורות טובות, חזק בברית לרפואת אבא, חזק, תמיד שבוא לך ניסיון, תזכור את אבא, דרוס את הניסיון, דרוס אותו. אשריך, תצליח אמן. הזוהר אומר, בת ישראל ששולטת על בעלה, שולטת, אתם מבינים, כן, עכשיו לא, עכשיו יושבים זוג, רואים את זה הרם, מה עכשיו זה, אתה עושה בעיות, מסכסך בינינו. לא מסכסך, איך הדברים צריכים להיות, איך התורה אומרת, מה התורה אומרת? מעניין אותך, את רוצה לדעת? זה חשוב לך? רוצה להחיף את הבית? צריך לדעת, בת ישראל, אישה ששולטת על בעלה, יש בעלים שהם בטרבח כאלו, הם לא יודעים לא ממינה ולא משמאלה, אבל זה טוב שהאישה תשלוט עליהם. מה לעשות? שהבעל עפיפון, בלי חוט. הסדר, האישה מייצבת עניינים וכו', והיא עושה וכו'. מדבר על בעלים נורמליים, בעל ראש על הכתפיים, עניין, מבין עניין הכל, ברוך השם. מה שצריך עושה, תפקד כמו בעל. בעזרת השם יתברך, צריך שיהיה מקום של בעל ויהיה מקום של אישה. וצריך לדעת, אישה ששולטת על בעלה, והיא המקוחה הזאת, והיא עושה ואני אעשה לו, ואם הוא לא יעשה ואני אעשה ואני אעשה, היא לא עושה כלום, היא רק מחריבה את הבית של הרחמנא ליצלן. זה הכל, היא לא עושה כלום, כי הזוהר הקדוש מסביר שהאישה היא מצד הדין והגבר מצד החסד. אם הגבר שולט על האישה, אז החסד עוטף את הדין. אז הבית יכול להתקיים. ואם האישה שולטת על הבעל, הדין עוטף את מה? את החסד. ואז אין חסדים, אין רחמים. רחמנא ליצלן, והבית נחרב. זה כל הגירושין. זה כל הגירושין. למה? כי אין את ה... מקבלים דן מן דן. והוא רחום מכפר עוון. אבל יש הרבה בעיות. נכון, לא כל בית זה אותו דבר. ולא הכל שווה. ולכן כל אחד יעשה שאלת רב, ויעשה את הדעת תורה. בעזרת השם יתברך. אבל שאישה צריכה לפחד לא לשלוט על בעלה במקום כזה של לשלוט עליו.
שאני אראה לו והוא לא יכול לעשות, ואני זה וזה, ורוצה להיות המקוחה שהיא עושה ושולטת, והיא משתלטת וכו' וכו', זה במאמר מוסגר. הרבה גאווה. בגאווה, הרבה זה, והרבה בלבולים וכו' וכו', והרבה חברות גם. הרבה חברות גם עושה, לא רק גאווה, הרבה חברות של סטרה אחה. לפעמים יש אישה שהיא נשואה, ויש לה חברות גרושות, רוצות שהיא גם תהיה גרושה, מייעצות לה כל מיני עצות של עמלק. יש כל מיני דברים, הרבה דוגמאות. אם לא, לא מחזיקים בתורה, אז... אם אין תורה, אז יש בר מינן שטן, לא עלינו, לא עליכם. יגער אדוני בכלל שטן וידום, אמן. אמן. אבל תדעו את השורש של הקדושה. מה יעשה האדם? השיעור שלנו זה מה יעשה האדם, וינצל מהיצר הרע, מהשטן, מנחש, מהקרב, מתנים. ממחלוקות, משנאה, מקללות, משבועות, מנדרים, מכל המראים בישין הזה, האלו. מה יעשה האדם? שיחזיק חזק בתורה הקדושה. כל אדם חייב ללמוד תורה, כל אדם, כל יום. לא ביום חמישי, כל יום. כל אישה תיזהר מאוד שלא יעבור על בעלה יום אחד בלי תורה. וגם אישה תיזהר שלא יעבור עליה יום אחד בלי שיעור תורה. ולא משנה, העיקר שהיא שומעת ומתחזקת, ממקום שברוך השם זה מעורר אותה ומחזק אותה. כמו שאמרתי, מישהו פעם אמר לי, הרב, הייתי בשיעור, וואלה, איזה שיעור גבוה, הרב, דיבר שם ספירות, פרצופים, זיווגים, הרב. אומר לו, אשריך, בוא תגיד לי משהו קטן, מה שהוא אומר, אומר לי, הרב, אני אגיד לך את האמת, לא הבנתי כלום, אבל... אשריך. אז שכר הליכה, יש בידו. שכר שהייה בבית השם, אשרי יושבי ביתך, יש בידו. שכר תלמוד תורה, אין בידו. כי הוא לא מבין כלום. אדם לא ילך לשיעורים שהוא לא מבין מה הרב מדבר. זה חשוב מאוד. מי שיש לו זמן ללמוד 40 דקות, שעה, לא ילך ללמוד דף היומי. כי בדף היומי כרגע אין הרבה נפקמינה. והרב עובדיה אומר עליו, עליו השלום, הלוואי והייתי יכול להפוך את כל הדפי יומי להלכה, ועם זה הייתי מביא את הגאולה. מבחינה מסוימת הייתי מביא את הגאולה, כי כולם יודעים מה לעשות. שולחן ארוך היומי. כן? שולחן ארוך היומי. איך עושים? אדם קם בבוקר, מתפלל, מה עושה? ברכות, ברכות ראשונות, אחרונות. מה מותר? מה אסור? כל זה צריך לדעת. ואם אדם לא ילמד, הוא לא יודע, הוא עובר מלא איסורים, מלא ברכות לבטלה. מחסר מלא ברכות, מלא דברים שהוא צריך להשלים אותם בעבודת השם. מה ייתן לו את הכוח להתגבר על יצר הרע? עכשיו לקום לתפילה ואני עייף. מה ייתן לי את הכוח הזה? רק התורה הקדושה. אין שום עצה בעולם, אחים יקרים. תמיד תמסרו נפש לברוח לבית המדרש. לברוח לבית המדרש. לשבת ללמוד תורה, לא לוותר על יום אחד. ואפילו אם פספסת כמעט את כל השיעור, ואתה יודע עוד מעט הרב מסיים, אני אלך לחמש דקות. ואני אשב שם ואני אשמע את הקדיש, ויענה יש מרבה, זה חשוב מאוד בשמיים. בורא עולם משקיף על בני האדם. לראות האש משכיל דורש את אלוהים. לראות אם יש אדם שבאמת רוצה את הקדוש ברוך הוא. וללמוד הרבה זוהר, להשתדל זוהר, זה מאוד חשוב. הזוהר מצחצח את הנשמה. הזוהר מתאר את הנשמה. בפרט תיקוני הזוהר. תיקוני הזוהר זה תיקוני הנשמה. הנשמה היא זוהר. הנשמה היא זוהר. מה זה תיקוני הזוהר? הנשמה נקראת זוהר, שהמזהירים יזהירו כזוהר הרקיע. אז כשאדם לומד זוהר, תיקוני הזוהר, הוא מתקן את הנשמה. וזה ההתחלה של התיקונים. זה בראשית ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ. חייב להתחיל זוהר, תיקוני הזוהר, ולסיים אותו. מאוד חשוב. שעד 120 שנה יגברו אותי, אני אגברו אותי עם הזוהר. עם רשבי. יהיה לי מליץ טוב בשמיים. כי אמרנו כבר, אם אורחה עם הקדוש, היה צריך לרשבי. רבי נחמן עם ברסלב צריך לרשבי. רבנו ארי צריך לרשבי. הבעל שם טוב צריך לרשבי. הבן ישחי רשבי. בבא סאלי רשבי, מרן החידה רשבי, רמק הקדוש רשבי, כל גדולי ישראל רשבי. עליהם השלום זכותם יגן על דבר יוחאי, עננו, עננו. מה האחים יקרים, מתגדל והתקדש שמר הבא? ללמוד זוהר. תקראו זוהר, תגרסו זוהר, זה מאוד חשוב. רבע שעה, 10 דקות, 20 דקות, חצי שעה, מי שואל אותי? חצי שעה, תיקוני הזוהר, אתה אריה. כל יום, עד שתיים אותו. ויש גם דרך לקרוא את זה. לפני זה אמרנו לעשות תשובה. להדליק נר בשמן זית לרשבי. להוציא חצי שקל, לשים חצי שקל, ולקרוא את התפילה שלפני תיקוני הזוהר. ריבונה עולמים וכו' וכו'. חטאתי, הביתי, פשעתי, יש שם גם תשובה, גם התפילה.
ואז אדם יתחיל שם את תיקוני הזוהר הקדוש. מי שילמד תיקוני הזוהר כל יום יראה ניסים ונפלאות. תיקוני הזוהר זה הטבע של נוח בדור הזה. משהו שירפא את הלב מתחלואי הנפש. בין איש בין אישה, אפילו שאתה לא מבין, תיקוני הזוהר ברומו של עולם. אין יותר גדול מתיקוני הזוהר. אני בחיים שלי לא ראיתי ספר שמכיל כל כך הרבה תיקונים כמו הספר הקדוש הזה. תנסה להבין שילוח הכן, שלח תשלח את האם, האם זה השכינה, אם אתה עושה שילוח הכן, אתה מקים את השכינה, זוכה לאריכות ימים, לבן זכר. יש בזה הרבה עניינים שאתה יכול להבין. מה שתבין, תבין. מה שלא הבנת, קיימת מצוות תלמוד תורה. הרב, תיקוני הזוהר כתוב בתוך הזוהר? תיקוני הזוהר כתוב, זה בפני עצמו, זה תיקוני הזוהר. 70 פירושים עשה רבי שמעון בר יוחאי, וגילה סודות נוראים. וזה בכלל הזוהר הקדוש, כן? אבל תיקוני הזוהר עולה על הזוהר. אם אני קורא את כל הזוהר עכשיו, את הזוהר עצמו. כן, אם אתה קורא את כל הזוהר, אז הוא בפנים, בטח. כי זה כלול, התיקונים כלולים בתוך הזוהר. לכן זה עניין גדול מאוד מאוד, השם ישמור עליכם. תיקוני הזוהר הקדוש מצחצח את הלב, גורם התלהבות בעבודת השם, נותן לך שכל, דעת, להסתכל על דברים ולראות אותם לאמת. מה זה יצר הרע, מה זה רע, מה זה שקר, מה זה אמת. תיקוני הזוהר מכוון לאמת. רבי שמעון בר יוחאי ראה את אחרית הימים, ראה את הדור האחרון, ועמד ועמל והשתדל במסירות נפש לתקן לנו ספר לאחרית הימים. לכן הבן ישחי כותב, כתרה דהבה מלכה משיחה, כתר הזהב של מלך המשיח, זה תיקוני הזוהר. כתרה דהבה דמלכה משיחה, מהו הכתר של מלך המשיח, זה תיקוני הזוהר. עשה שבעים תיקונים יקרים מפנינים במתיקן העליונים אדוננו בר יוחאי ועמדתם כל החי רבי שמעון בר יוחאי ועמדתם כל החי רבי שמעון צדיק חי. מי שירצה תיקוני הזוהר, יש לנו גם תיקוני הזוהר. יש גם השכה, ספרת הצניעותה פה, בעזרת השם יתברך, תיקוני הזוהר, בעזרת השם להתחיל ולסיים. שתי דפים, בעזרת השם יתברך, כן? שתי דפים, שלוש דפים, בעזרת השם יתברך, כל יום קצת, קצת, תיקוני הזוהר, צחצח את הנשמה, ייתן דעת לאדם, יוציא אותך מהדמיונות, מכל אני ואני ואח שלו ואחותי היקרה עם העקבים, שתבח הבורא בכל העולמות. יציא אותך מכל הבלבולים והתסביכים והאח שלו והמרשמלו, כן, וסייעתא דשמיא. הזוהר יתאר לך את הנשמה, יתקן אותך. זה חשוב מאוד. ואם זה בעזרת השם, אדם יאסוף את הדברים שלו מהר, יברח למקום קדוש. לגור אין הנידר אלא במקום של תורה, בעזרת השם. יראה קדושה, ישמע תורה, כל אלים ליד הבית. פספסתי מנחה, זה לא נגמר. יש כל הזמן מנחה, פספסתי ערבית, כל הזמן ערבית. זה לגור במקום של תורה, יש מקומות אדם גר, פספס מנחה, זהו, אין לך מנחה, רק מחר. מה קרה? פספסתי שיעור תורה, נגמר, אין זה, אין כל אלים פתוחים. כל הבתי כנסיות סגורים. במקום של תורה, הכל מואר. כל אלים מלאים מפה לפה. השתי בלחים מלאים, יש לך תפילות תמיד בכל מקום. אין אני דר אלא במקום של תורה, אין אני מגדל ילדים אלא במקום של תורה. רק תיזהרו בבית, מי שכבר גר במקום של תורה, ייזהר שבבית שלו לא יהיה עגל הזהב, שלא יהיה טלפון בתוך הבית, שהילדים יראו את זה, רחמנא ליצלן, ייזהר מזה להוציא לנקות הבית שיהיה נקי, שלא ידברו נבולפה ליד הילדים, שלא ישירו לידם כל מיני שירה אגבים, פתאום איזה קליפה של עדן חסון, לא יודע מה זה, או היה... קליפה השנייה, קירה, לא יודע, כל מיני קליפות למיניהם. מי שמזרע ישראל יהיה רצון שבורא עולם יחזיר אותם בתשובה שלמה. אמן. עד אז, לא בבית ספרנו. עד אז רחוק מביתנו. בעזרת השם יתברך. כי הילדים נמשכים לזה ושומעים את זה ויש להם זיכרון והם זוכרים את זה והם רוצים דווקא את זה. כי זה יצר הרע, את הסיטרה, דרך השירים, יכניס להם את ההרס. מה שלא עשה שום דבר בעולם עשו השירים. שום דבר, רק שירים הרב, לא, על הכל אני מבטר. רק על שירים.
השתבח הבורא, אהבות, אכזבות, אני ואני, ודודה שלי, וגעגועים, ונגעתי בך, ונגעת בי, ואני, ונזכר בך, ונזכרת בי. כל הזוהמה, טיק טוק בשיר, מה שנקרא. קבל את הזוהמה דרך השיר וההרס, אחמנה לצלן, ההרס של הנחש, והוא רחום יחפר אבון. לכן כל אמא תהיה אשת חיל בבית שלה, תילחם על זה. אין טלפון פרוץ, אין דבר כזה, לא אייפון ולא טלפון אחרי שיכנס לבית. זה אשת חיל. למה היא אשת חיל? כי היא שומרת על הבית. ולא ידברו לשון הרע, ולא כללות, ולא ניבול פה. ויהיה קול התור נשמע בארצנו, התור זה תורה. שיהיה קול של תורה בבית. לא לוותר על זה, להילחם. להחזיק את הקדושה בבית, ביתו של האדם זה המבצר, זה הבונקר של האדם. מילות חסדים. כן, מילות חסדים, צדקות. אז בעזרת השם יתברך, היא תזכה לראות את הילדים של הבני תורה, תלמידי חכמים. ירא שמיים, לומדים תורה בעולם החושך, בעולם התאבות, בעולם התמורות. בעולם הניסיונות, תראה את הילדים שלה, בני תורה, צדיקים, מתווכחים בשולחן בתורה, בלומדס, בלימוד. ירא שמיים, מברכים בכוונה, מתפללים בכוונה, מידות טובות, זה על זה צריך. מה זה גבר? שם יעזור, והוא רחום מכפר עוון, כן, צריך לבכות על זה הרבה וזה. הרב, אתה יודע מה זה גבר? גמילות חסדים, ביישן רחמן. גבר, גומל חסדים, אמרת? עוד פעם, מה החידוש? גבר, גומל חסדים. ביישן ורחמן. חזק. שמעתם? גבר, יפה, עכשיו, חזק, רבי, שמשמור עליך, אמת, שנהיה ביישנים, שנהיה גומלי חסדים, נהיה רחמנים, לא על הגויים, לא על הישמעאלים, ימח שמם. תהיו ערניים, תשמרו על עצמכם, אל תלכו כמו חמורים ברחובות. תהיו ערניים, תסתכלו ימינה, שמאלה. אתם יכולים להציל חיים לפעמים. אפשר להציל חיים. אתה רואה משהו חשוד, מישהו, משהו, איזה ביטחון, איזה מישהו עם נשק, דברר, תראה. השתבח הבורא בכל העולמות, להיות ערניים, למה יצאו כרוזים, השכים שלהם, השם ישרוף אותם, אמן. אמן. הוציאו כרוזים שהערבים יצאו בסכינים ועם כלי נשק, עכשיו זה הזה שלהם, החג של הכבשים, של הפרות. החג של הכבשים, של הפירות. כן, אתה מבין, אל תדעי. כן, ניסו בנתניה, ניסו שם, השם ישרוף אותם, אמן. חרבן, תבוא בלב שלהם, אמן. כמובן שקודשא בריך הוא לא עוזב את עם ישראל, אבל להיות ערניים, לשמור על עצמכם, לשמור על הברית, לשמור על הקדושה, לשמור על הצניעות, זה הסוף. הקדוש ברוך הוא מתקן עולם במלכות שדי. החיים עוברים, טסים, כי גס חיש ונעופה. ימינו כצל עובר, אמרו חזל. לא כמו חומה, לא כמו כותל, לא כמו עץ דקל. כמו יונה שעוברת, איך היא עוברת? נגמר, גס חיש ונעופה, ככה החיים שלנו עפים. אז חבל להתייסר על כל מיני שטויות. אני שומע אנשים המדברים איתי, איזה איסורים יש לו. עזב אותך, תקדם, שתחרר, כפרה עליך. אח שלנו גיבור, הרבנית קדמי נשמה, חבל על הזמן. לא צריך להתאפס בשטויות. תפקי על זה שלא התפללת, תפקי על זה שהפסדת שיעור תורה, תפקי על זה שנפלת בברית, תפקי על זה רחמנה ליצלן, כל מיני עבירות שאדם עשה. תפקי על זה כי זה מה שיבוא איתך. כל זמן שאתה בחומר, בגוף, אתה יכול לתקן. ברגע שהנשמה תצא, אתה כבר לא יכול לתקן. ואתה תצא לעולם שהוא אמת, ואתה תאכל את עצמי, אין יותר בושה מזה, אי אפשר לתאר ולשאר. מי שלא יבכה בחדרי חדרים, הוא יבכה בכל העולמות. מי שלא יבכה בחדרי חדרים, הוא יבכה בכל העולמות, הוא יבכה. כי אתה יודע את האמת, את יודעת את האמת, יודעים את האמת. אז כל זמן שאנחנו בגוף, נבכה להשם יתברך שירחם עלינו. נבכה לקדוש ברוך הוא שיושיע אותנו. ומי שיש לו ילדים ימסור עליהם נפש. לגדל אותם במקום של תורה, במקום של יראת שמיים. שיהיו צדיקים, שיהיו תלמידי חכמים, שהבנות יהיו צנועות וצדיקות. להילחם עם הילדים, לא לוותר להם. שורים נכנעים, הוא רוצה אייפון. אומר לי, אם יש לו אייפון, הרסת אותו, הרקת אותו, זהו, רצחת אותו. את בהוראת קבע ורצחת את הבן שלך. מה זה הוא רוצה אייפון?
מה אני אעשה, הרב? נו, מה אני אעשה? שומע, ההורים איך ככה בקל מעבירים להם. לא, להילחם עם הילדים, להעמיד אותם. להעמיד אותם ולעשות כל מה שאפשר, כל תצדקה בעולם. שלא יהיה. אה, צדיק? אולי גם ההורים לא יודעים את האמת. הורים לא יודעים, נשמה, שהטלפון הזה פרוץ, קטלני ביותר, נשמה. יודעים שהטלפון הזה גמור. הם גם בעצמם, זה הם מלמדים, משמשים לדוגמה לזה. נכון, נכון. אבא צריך לשמור על הילדים שלא יהיה להם את זה. אבא צריך לשמור על הילדים, לדעת לאיפה הילדים הולכים, איפה הבנות, איפה הם נמצאים, מי החברים, מי החברות, לשמור עליהם. בסדר, ילדים גודלים. אנשים, זהו, כבר גדול. מה גדול, נשמה? הוא ילד. הוא ילד, נשמה, לשמור על הילדים, להתפלל עליהם, לבכות עליהם, לעמוד עליהם. שיהיה לך זמן, לא אין לי כוח, כבר זהו, די, אני רמתי ידיים, חס ושלום, לא להרים ידיים. השם הוא גדול. השם ייתן סייעתא דשמיא, ובשניות הילדים יכולים לחזור בתשובה שלמה בעזרת השם. רק שיהיה מסגרת, שיהיה מקום קדוש, שיראו קדושה, ולהילחם עליהם, ולא לוותר. כל דיבור של אמונה נכנס, ונשרש, ולא הולך לאיבוד. גם אם זה הילדים עם ההורים, אם זה ההורים עם הילדים, לא לוותר. כל מי שזכה ברוך השם והכיר את השם יתברך, את האמת, לא לוותר על זה. בעזרת השם יתברך. כי הקדושה מנצחת. ועוד שיעור ועוד שיעור, ולשים מטרה מה אני רוצה, ולהפיל את כל הסובבים, כל מה שיש מסביב, שום דבר לא יעצור אותי. אני רוצה לחזור בתשובה, אני חוזר בתשובה, זהו. אף אחד לא יעצור אותי. צריך לשנות חברים, שני חברים, צריך לשנות סביבה, נשנה סביבה, אין מה לעשות. אם אני רוצה להינצל, חייב. יש לך חדר בישיבה שלי. יש לכם חדר בישיבה. סודרים, לא שכירות, לא זה, כלום, תשב תלמד. יש גם עבודה פה, יש פרנסה וזה. יש כל מיני דברים טובים לעשות. אז מי שרוצה, יש לו פה חדר בישיבה. יבוא, שקט. רק בלי טלפונים. הכלל שבנינו את המקום הזה, כמעט נדרתי נדר ונשבעתי. שלא יהיה פה מישהו עם טלפון. אף אחד לא ישן פה עם טלפון. אין מצב בעולם, יהרסו את המקום. איש האדם ישכב, ייכנס לטלפון הזה, יתחיל לרוץ שם, לגלוש לגינם, לקף הקלע. השתבח הבורא, מה זה יעזור? אשריכם ישראל, אור עולם. וואי, השתבח הבורא. איזה צדיקים, החליבו טלפונים קשרים שם. אני רוצה לחזק כמו שאמרת, הרב, כי גם בקריה, אם בן אדם קובע, עתים לתורה, לא צריך, לא צריך. כן, כן, מה אתה אומר רבנו? גם אם בן אדם קובע עתים לתורה, ולא מת שעתיים גמרא ביום, איך שהוא יוצא מהשיעור, אני רוצה לחזק את מה שאתה אומר. כן, אשריך, תספר לנו קצת, כן, בכל. זה טוב. מה שהוא אומר גם, זה מה שהוא אומר אליו, כרגע. לומדים, ברוך השם, לומדים, משתתפים, להחזיק, תפילות, הכל. אתה יוצא החוצה. איזה כאפות, אה? אז אתה רוצה לחזור בחזרה, קשה מאוד. קשה מקום חילוני, קשה מאוד. איזה דיבורים, איזה לבושים, איזה בגדים. אה? המורות, קוריאה. חיים, מה אתה אומר? חיים, על מה שהוא אומר. אמרתי לגור במקום קדוש, חיים. אה, צדיק. קשה במקום שגדלנו במקום שהתרגלנו. רבותיי, הם שכנים שלי בקריה, גדלנו ביחד, כן? שתבינו. גדלנו שהרגיל לעשות את כל השטויות ואת כל הזה, אז יהיה לו יותר קשה להשתנות במקום הזה. כי הוא רגיל לעשות במקום הזה רק את השטויות, אז יהיה לו קשה עכשיו לחזור ולעשות את זה. אז בגלל זה משנה מקום. ממש. משנה את כל ה... חיים של האדם. שייך החיים, שייך המאור. השם יחזק אתכם ואותנו ואת כל עם ישראל, אמן. זה הדרך, דרך השם. כן, צדיק. אני ראיתי לא מזמן אפילו גברים, חברים שלי, קרובים, ברמת גן, שלא יודע אפילו מה זה קריאת שמע, מה זה בקוד השחר. כן. עד כדי כך. וואו. אתה יודע מה זה קריאת שמע, מה זה בקוד השחר? אומר, מה אתה מדבר? יהודי, לא תגיד עכשיו גוי. כן. רחמנא ליצלן, השם ישמור ויציל, והוא רחום מכפר עוון. אני חשבתי פעם, היו אומרים תפילת ערבית, חשבתי זה של ערבים. כשהיית שומע תפילת ערבית, מה חשבת? זה ערבית, זה של הערבים, אני יודע. מעריב ערבים, מעריב ערבים. שורף את הערבים. משקיע אותם, ערב. אה, צדיק? משקיע את הערבים, מעריב אותם. השתבח שמו עמך שעמם. עמך שעמם. השם יעזור ויציל אותנו מהפיגועים האלו, השם ישמור עליכם.
באמת, השם ישמור ויציל, כמה צריך להישמר וכמה צריך להיות ערניים ולשמור את הברית, כמובן לשמור שבת, לעשות צדקות, כל מה שאפשר לעשות, שלא להיכנס לסיטואציה, זה עניין של שניות, אסונות, השם ישמור ויציל, השם ישמור ויציל, השם ישמור ויציל את עמו ישראל, אמן. אמן. כן. עכשיו, בעזרת השם יתברך. עוד שאלות. אתה מסביר מה זה חיבוט הקבר? כן, מה זה חיבוט הקבר, אחים יקרים, הוא שואל פה הצדיק, איך קוראים לך? דניאל. דניאל היקר שואל מה זה חיבוט הקבר. חיבוט הקבר זה אומר כשאדם נפטר מן העולם, קוברים אותו בלילה. המשפחה כמובן קברו אותו, חזרו לבית, בית אבלים, לא עלינו לא עליכם, רחוק מאיתנו, אמן. אמן. והם יושבים שבעה עליו, ובאים מלאכים, ארבעה מלאכים, מעמיקים את הקבר שהמת קבור בו, מעמידים את המת בתוך הבור, מחזירים לו את הנשמה כבחייו, וחופטים אותו בקבר. זה נקרא חיבוט הקבר. וזה צער גדול מאוד, יותר ממדינה של גיהינם. מי נופל בזה? מי שרגיל בר מינן, בכעס, כולו אש, אכזרי, מקלל, כועס, מחריב עולמות. חיבוט הקבר הוא קשה, אומרים לו בוא צדיק, בוא נסגור חשבון בבור. צעקת הרבה, השתוללת הרבה. הנשמה שלו מקבלת את זה כאילו? הצדיק. הנשמה שלו מקבלת את זה את ה... הנשמה והגוף. זה גוף והנשמה ביחד. חיבוט הקבר זה דין של הגוף והנשמה ביחד. איך גוף? בן אדם מת. מחזירים לו את הנשמה לגוף, זה מה שאמרתי לך. כבחייו, כבחייו. כמעט כמו בחייו. מתי זה קורה? איך שקוברים את האדם? יורד החושך לארץ? יש רעש אבל? הם מתחילים חס ושלום יש רעש. גם שלחנו אנשים לבית גברות ושמעו רעשים, רחמנא ליצלן. אנחנו לומדים מילה של תורה כמו אלף שיר למעלות. אשריך, זה בחוץ שאנחנו הולכים, זה אתה צודק צדיק. אז זה חיבוט הקבר. רוצים להינצל גם מכל הדברים הרעים, רחמנא ליצלן. זה לא פשוט. ותדעו, כל מצווה שאתם עושים באמת זה אור עולם. זה לא עכשיו לחזק את זה. כי אנחנו באמת מלאים ים ניסיונות, וזה לא מובן מאליו שבת ישראל הולכת בצניעות. זה לא מובן מאליו שאמא בוכה על הילדים שלה. זה לא מובן מאליו שאדם בוכה על העבירות שלו. זה לא מובן מאליו, אנשים טסים לחוץ לארץ. לחטוא, כמה שיותר לחטוא. אנשים חוסכים ללכת עם זונות, ללכת עם גויות, לעשות עבירות, לאכול לא כשר, להתבולל בין הגויים רחמנא ליצלן. אז בתוך כל החושך הזה, בתוך כל האוסטרליה הזאת, בכל פטאיה הזאת, בתאילנד הזה, בהודו הזה, באמסטרדם הזה, בים של אמסטרדם, כל הסיטרא אחרא הזאת, אדם ברוך השם מתפלל, ובוכה להשם יתברך, ורוצה את בורא עולם, ומוסר הנפש. אתם מבינים מה קורה פה? כמה זה חשוב בשמיים? השתבח שמו בורא עולם, כמה זה חשוב? יהודי צעיר, נראה טוב, רוצה לצאת, מועדונים, עניינים, כנס, נעשה, זה. בת ישראל יכולה, לא עושה. כמה זה חשוב בשמיים, צריך להעריך את זה גם מאוד. כי זה אמת. להעריך כל מצווה ומצווה שאנחנו עושים, ושום דבר לא מובן מאליו. שום דבר לא מובן מאליו. אתה יודע מה זה ברכת המזון? מה זה נטילת ידיים? מה זה שבא לך ניסיון ואתה עומד בו? מה זה שיהודי עושה חסימה לטלפון בדור הפרוץ הזה כדי שהוא לא יראה דברים שיעבירו אותו מהרצון של בורא עולם? מהרצון האלוקי שבורא עולם לא יצטער, בורא עולם בצער. כתוב אלוהים של אלו שונא זימה, בורא עולם בצער. איפה שיהיה זימה, פריצות, השם שונא את זה. הוא בצער. אז אדם, ברוך השם, שומר על עצמו. אדם מתאר עצמו קצת מלמטה, מתארים אותו הרבה מלמעלה. כמו שכתוב, התקדישתם! והייתם קדושים, אני אקדש אתכם! השתבח שמו בורא עולם, אז זה חשוב, ומה זה שמירת הברית? ומה זה מי שמקבל הודעה ולא עונה, פלאפון ולא עונה? שומר על עצמו, בורח מהאש, ידבק בתורה, בא לבית השם, אחת שאלתי מאת אדוני אותה אבקש. רק עוד כמה צעדים, אח שלי, ואתה כבר זהו, זה אטמוספירה אחרת. עוד כמה צעדים ממה שאתה נמצא בו, למה אתה לא עושה את זה?
למה אתה לא קופץ? חלס, עזוב הכל. רוצה להתחתן, רוצה לבנות בית, רוצה לחזור בתשובה. זהו, עזוב, רוצה לברוח מהכל. למה אתה לא עושה את זה? הגיע הזמן. מתי? אם לא עכשיו, מתי? אה? תסתכלו במראה, איך השתננו, זקן לבן, קמטים, השתבח הבורא בכל העולמות. איך אנחנו משתנים, איך הזמן טס. ימינו כצל עובר. אנחנו מתקרבים לבור. עדיין לא למדת מספיק, עדיין לא עשית מצוות מספיק, עדיין לא הספקת מספיק. איפה הילדים, איפה האישה? איפה ריבונו של עולם? דני, יזכה גם. כל אחד צריך להגיד לעצמו. מי שגם מתבגר וזה, עוד הפעם מתחתן ויביא עוד ילדים. דור חדש, תורה, שיהיה כוח. איך אמר רבי עקיבא, אמר, גם בזקנותך אל תנח ידך. כן, תביא ילדים, אתה לא יודע איזה מהם יצא צדיק. אתה לא יודע מי יצא צדיק. אישהו אמר לי, אבל הרב, תראה, אני בגיל ככה, הוא יכול להביא ילדים. מה, אני בגיל כזה, זה אתמול דיברתי איתו. יהודי יקר, פתח תקווה. אמרתי לו, אבי ואמי עזבוני, ואדוני יאספני. למה מי גידל אותנו? מישהו גידל אותנו? אבא בתי סוהר, אמא לא ידעתי בכלל איפה היא. מישהו גידל אותי בכלל? אתה יודע מה יצא מהילד הזה בכלל? אף אחד לא יודע חשבונות שמיים. לכן אדם יעשה עד איפה שידו מגעת. והשם יתברך, יעשה את שלו. ועד הקף שדרחמנה, למה לך? חשבונות שמיים למה לך? בורא העולם אמר לעשות, הוא אמר ויוציא ואב ויעמוד. זהו, תעשה מה שהשם ציווה, חזק וברוך. משם והלאה, השם מלך. השם יעזור שהדברים ילכו תמיד לקדושה ולאמת. זה עבודה לא פשוט. אבל העיקר הכל, בעזרת השם יתברך להיות בשמחה, להכיר את המקום שלנו. אנחנו עובדים את האלוקים בתוך העולם החשוך הזה, נלחמים את המלחמה של בורא עולם. ועל זה יש לנו ודאי על מה להיות בשמחה. להיות שמחים, מאושרים באמת ובאמונה. שאני פה ואני לא במועדונים, אני לא באיזה טיול בג'חיסטן, אתה מבין, באיזה קנטה זרוק, שם עם איזה נרגילה ורסטות, אתה מבין. ברוך השם, אני פה, אני בקדושה, קדיש, ברכו. תפילין, ספר תורה, שבת, ברכת המזון, תילת ידיים. משתדל לשמור את הברית, מוסר נפש על הברית. מוסר נפש על הברית, לא להוציא זר על בטלה, למסור נפש, למסור נפש, למסור נפש, חזק, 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 בת ישראל, הצניעות, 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 זה הכל. מי שעושה את זה בדור הזה, אני אומר לכם, זה העולם הבא שלו. זה העולם הבא שלו. מי שיצליח לעבור את זה ולהגיע לבור ככה, בלי ליפול בזה, בין הבורות שמה, לקפוץ ישר לבור שלו, אשרה ואשר חלקו. אשרה ואשר חלקו. וזה תפילה. השם שומע תפילה. מי שיצר אותנו בטיפה סרוחה מתאווה אלינו מאוד. מתאווה לתפילות שלנו. שהנשמה נמצאת בחושך הזה, בגוף הזה. בתוך החומר של הנחש. כי זה חיביה משיחיה, אומר הזוהר. זה החומר של הנחש. כל אחד קיבל גוף של נחש. הנשמה היא אלוקית. אז יש נחשית יותר יפה, יש נחש יותר בחור טוב, אה? כל אחד נחשון, זה הנחשון. אבל כולנו נשמות בתוך גוף שנלחם מלחמות קשות מאוד. והמטרה היא לנצח. ניצחתי ואנצח, איך אמר רבי נחמן מברסלב? ניצחתי ואנצח, אה? כל אחד יכול. כל אחד יכול, לכן אנחנו הולכים למקווה לשבור את הגוף, לפעמים עושים תעניות, לשבור את הגוף, את הממון, שהגוף הזה יוציא את הממון, שלא יתקמצן הנחש, שהנחש ילך למקווה, לא לתת לנחש לפגום את הברית. אז אנחנו עושים על הטלפון, נחשון, לא להחזיק טלפון פרוץ, כמל שיני, עד מדינה, אה? אל תיתן לנחש להתגבר על הנשמה, הנשמה יודעת שזה אסור, זה חמור מאוד. בת ישראל, אל תלבשי את הבגדים האלו, אל תתני לנחשית לצאת עם זה. זה הנשמה, באמת זה ככה. זה הזוהר. זה נשמה ונחש. הנשמה היא נמצאת בתוך הנחש. ועכשיו זה המלחמה. אתה מניח תפילין, אתה קושר את הנחש.
אתה גורם מתוך הנחש לצעוק שמע ישראל אדוני אלוהינו אדוני אחד. איזה כבוד יש לבורא עולם. מה זה חיבוט הקבר? למה רימה ותולעה? מה? מי מתרכב שם? הנשמה היא לא מתרכבת, הנשמה היא נצחית. זה הגוף של נחשון, זה הנחש. יש נחשים שהם לא רוצים לקבל על עצמם את התורה ואת האלוקות, לא רוצים ללמוד תורה, רוצים להישאר בתאווה. תחשבו על זה, זה עמוק. נתתי לכם קצת איזה משהו קטן, איזה טיפ. נחש, גוף, נשמה. חיביה משיחיה, זה מה שאומר הזאת, אתה רעב, אני רוצה לאכול, רוצה, זה לא רוצה להתפלל, רוצה לישון, מי רוצה? הנחש רוצה לישון, לקחת הנשמה לישון, את לא מתפללת, אתה הולך לישון. אתה לא בא לשיעור, עכשיו לישון, בא לי לעשן, בא לי אישה, בא לי עבירה. הנחש רוצה לקחת הנשמה לעבירה. עכשיו מי נצח? הנשמה או הגוף או הנחש? שניים אוחזין בתלית, זה אומר כולה שלי וזה אומר כולה שלי. שניים אוחזין. תלית זה הנשמה הטהורה. זה החלק אלוק הממעל. שניים אוחזין בתלית. יצר הטוב, יצר הרע. נלחמים על הנשמה. מי ינצח? מי ינצח במלחמה הזאת? מי שלומד תורה הוא ודאי מנצח. תזכרו תמיד. מי שילמד תורה, כי תצא למלחמה על אויביך, ונתנו אדוני אלוהיך בידיך. ושבית השוויון. למה אתה לומד תורה? יש לך כוחות. תברך בכוונה, תפלל בכוונה, תאריך בתפילה, תן לנחש להתפלל יותר. תן לו, תחזיק אותו, אל תיתן לו, תחנך אותו. עד שהנחש יהיה כפוף לנשמה. הבנתם? תפלל שתי דקות. מי מתפלל פה שתי דקות? הנחש. מי אוכל ולא מברך? הנחש. מה יהיה עם הנשמה? מי לא רוצה לקום בבוקר לתפילה? הנחש. וכל זה אומר הזוהר הקדוש, הנשמה בוכה בתוך גופו של יהודי. הנשמה בוכה בתוך הגוף, רוצה להתפלל. רוצה להוריד את העיניים, הנחש לא רוצה, רוצה להסתכל על העבירה, להסתכל על ה... לראות את הטיק טוק, הנשמה בוכה, צועקת. מה זה המצפון הזה? מה זה המצפון הזה? זה הנשמה. זאת הנשמה וזו המלחמה, וכשאדם לומד תורה, תורה היא אגונה מגנה ואצולה מצלה. לא איזה חרוז. באמת זה ככה. בין דה אשיג בה, בין דה לא אשיג בה. ואז יש לך כוחות. באים לך ניסיונות. אני לומד תורה, ריבונו של עולם. אני אחוז בילנה דחיה בעץ החיים. אני אחוז בעץ החיים, משתבח שמו בורא עולם. לכן אחים יקרים, והעיקר לא לפחד כלל. ניצחתי ואנצח. אני אגיע לשיעורים, אני אתחזק, אני אעמוד בניסיונות. אני אתפלל לבורא עולם, אני אתבודד, אני אשמח, אני אודה בחלקי, אני שמח, אני אשתדל לעשות יותר טוב, אני אשתדל להיות יותר טוב. ואני מסור נפש, אם אני יכול לברוח שם, נברח. נברח ממקום חילוני למקום של תורה. מאוד חשוב. יש פה מיטות ריקות, חדרים, הכל. אתם מבינים, הכל. ראה נוחי נותן לפניכם, נותן, זה ישיבה, חדרים, הכל, נותן. נותן לפניכם! פעם לא היה לנו את זה! השתחררתי מהבצוע, מה היה לי? באמת רציתי לחזור בתשובה. היה קשה, מי יבין אותי? איזה רב יבין אותי? איפה אני אלך? ואנשים, וזה, ומי, ומה? תראה איזה מתנה, איזה בית קיבלנו. זה שלך. תראה איזה הרגשה, איזה כיף, משפחה, בלי גאווה, להתנסות, אני, זה. כולם באים עם לב פתוח להשם יתברך, בקנייה, בענווה, רוצים את אבא, רוצים ללמוד, תראה איזה חידוש למדתי, תראה איזה חידוש, תראה איזה כיף, תראה איזה גמרא, תראה איזה משנה, תראה איזה הלכה, כל זה רצון השם. נשמות משתעשעות בתוך הגופים של הנחשים ומתקנים את הנחש, לתקן את הנפש. כל בעל התניא זה כל העניין הזה של לתקן את הנחש, את הנפש הבהמית, להעלות את הכל, לברר. שהכל להחזיר העטרה ליושנה, לתקן עולם במלכות שדי. זה כל העניין של בית חבד.
החוכמה בינה ודעת. איך להתגבר על הסיטרא אחרא עם חב"ד. זה עניין של ההפצה, להפיץ אלוקות. להפיץ אלוקות בעולם. זה התניא הקדוש. בשניאו זלמן מילדי, צדיק יסוד עולם. זכותו יגן עלינו אמן. כן, האדמו"ר הזה כן, האדמו"ר הזה כן, נכון. קודש קודשים. והעיקר, לא לפחד כלל, לא לעזוב את השם יתברך. תמיד להחזיק חזק, להתאמץ. תעשו סדר על איזה גמרא, תתפסו לכם גם איזה גמרא בעזרת השם, גם איזה זוהר, להתחיל, לסיים, להתחיל, לסיים, אין זמן. תזכו, אין זמן. כמה שיותר, ומי שיתחיל, אז בעזרת השם בורא עולם ייתן לו חיים לסיים. תזכרו, זה כמו שאמרנו, אפשר לעשות את זה גם לעילוי נשמתו של הרב רבי חיים קניבסקי. עזרת השם זה דבר גדול. להתחיל ולסיים, איזה, לתפוס איזה גמרא. איזה קידושין, איזה ברכות, איזה שבת, להתחיל לאט לאט, דף דף, לאט לאט. להתחיל איזה מסכת ולסיים אותה. חשוב מאוד. איזה קרח בשולחן ערוך ולסיים אותו. משניות, גמרא, שולחן ערוך, תיקוני הזוהר, להתחיל לסיים. להיות קצת יציבים בזה, זה מאוד חשוב להתחיל ולסיים דבר, שתדעו. מאוד חשוב. להתחיל ולסיים, בדרך כלל אדם מתחיל ומסיים. מתחיל קצת, זה חודש, חודשיים עוזב. לא טוב. כשאדם יתחיל ללמד את עצמו להתחיל דבר ולסיים אותו. ללכת עליו עד הסוף. ולעשות אותו. יש בזה כוח גדול בשמיים. עד כדי כך שראיתי ברבנו אהרון רטה עליו השלום, שנעשה ציון, נעשה אור גדול בשמיים, מקום. כשאדם עושה דבר קבוע והוא מתחיל ומסיים, נעשה איזה מקום, ציון מואר, מקום מואר בשמיים. אומר הזוהר, ובורא עולם שואל, מה זה האור הזה שם? שואל רבנו אהרון רטה, וכי בורא עולם לא יודע, אתה חופש כל חדרי בטן, אתה חופש כל חדרי בטן, רואה חלויות בלב, אין דבר נעלם ממך. מה הקדוש ברוך הוא לא יודע מה זה הנקודת אור הזאת שפלוני עכשיו עשה, או פלונית, אבל הוא רוצה ללמד עליו זכות, שיהיה זכות על פלוני. ואז הוא שואל, מה זה האור הזה? ואז אומרים לו, זה פלונית, היא קיבלה על עצמה להפסיק לקלל, היא קיבלה על עצמה להפסיק לנדור נדרים, להישבע, קיבלה על עצמה להפסיק להיות עצלנית, להיות חרוצה. קיבלה על עצמה להיות נקייה, קיבלה על עצמה להיות צדיקה, קיבלה על עצמה לכבד את בעלה, קיבלה על עצמה ללכת בצניעות, קיבלה על עצמה לברך בכוונה, לעשות גדרים, סייגים, לשמור על התורה, על המצוות, לא לתת ברכת המזון לברוח. נרדמתי, לא בירכתי, קמתי בבוקר, לא התפללתי ערבית, כן התפללתי ערבית, למה כל דבר חוזר על עצמו? למה? למה דברים חוזרים על עצמם? כי אדם אין לו עבודה עצמית. אם היה לו עבודה עצמית, זה לא חוזר על עצמו. נפלתי פעם אחת בערבית, זהו, נגמר, לא נותן לזה ליפול. צאת כוכבי, נתפלל ערבית. או איך שאני מסיים, אני אשתדל לא לאכול עד שאני אתפלל ערבית. אלא אם כן אני עם אנשים, אז הם יזכורו לי, ואנחנו ביחד. לא התפללנו ערבית, פללת, לא התפללת זה, ביחד. כי את שמה שעל המיטה, אז אני אשאיר את המפיל לבסוף, שאני לא ארדם. כן, בעזרת השם יתברך. עושה את הקריאת שמה, שיצרה לא יתפוסתי בפינה עייף. עושה את כל הקריאה, תשמע, משאיר את המפיל. מפיל בשתיים בלילה, אני הולך לישון, סתם דוגמה. שתיים בלילה, אני אברך המפיל, יעשה קריאה, תשמע, פסוק הולך לישון. אריאל? אשריך. שתבח הבורא בכל העולמות. ככה אדם יעשה גדרות. איפה הנפילות? אני לא חוזר לשם. תמיד תזכרו את זה. איפה הנפילה? היית באינסטגרם? שבור את הטלפון. שבור אותו. אל תחזור לשם. רגינה, שבור אותו. יצרה ככה, בא. אני מהנפילה הזאת עושה קרש קפיצה. ככה נוכי אבדכי, מעיד על עצמי שככה עבדתי. אם הפיל אותי באיזה משהו, הייתי לוקח לו 10 דברים. הפיל אותי במשהו, הייתי לוקח לו 10 דברים. ככה הייתי חוזר עליו. מה מפחד? צריך לדעת איך אני מפיל אותו, אני מפיל אותו במשהו, ייקח לי עוד 10. חוזר עליו בכל הכוח. חוזר עליו בכל הכוח. ככה כמו בן אדם שעשה זה, ואתה עכשיו תיקח. לקח לי דבר, אני אקח לו 10 דברים. והרבה גדולי עולם נפלו בדבר מסוים והלכו וברחו לכל מיני חדרים, הסתגרו ולמדו תורה ויצאו גדולי ישראל. מנפילות! הלכו ועשו מזה קרש קפיצה ויצאו וגדולי ישראל יצאו מזה. לקח לך, קח לי, אני אקח לו 10 דברים. 10 דברים! אני אספור על האצבעות 10 דברים. קט המזון, טילת ידיים, תפילה, כיבוד הורים, צדקה, רושם לי בפנקס, יאללה בוא אח שלי, בוא. צא לדרך. מעשה. אה? מעשה. מעשות. נשתדל, בת ישראל, בצניעות, לקח לך.
אז תתפללי עכשיו שלוש תפילות. היום, אתמול לא התפללתי תפילה, הוא לקח לה, הייתה עייפה. למחרת היא מתפללת שלוש תפילות, שחית, מנחה ערבית. הרוויחה, מהנפילה הזאת יצא לאור. ככה, איפה שנופלים, יותר לא נופלים. איך כתוב, צדיק שבע ייפול, וקם. גם פרה נופלת, וקמה. אז מה ההבדל בין צדיק לפרה? אומר הרב ניסים יגן עליו השלום. אלא צדיק עושה קרש קפיצה מהנפילה, הפרה היא רק קמה וטיפול ותקום וטיפול. הצדיק נפל, עכשיו הוא עושה מזה קרש קפיצה, הוא יגיע למקום שעוד לפני מקודם הוא לא היה שם, עכשיו הוא מגיע למקום יותר גבוה. בתשובה הזאת, דם יודע, אני הולך למשפחה הזאת, נופל, יש שם איזה דודה לא צנועה, אמר לי איזה מישהו הרב, כל פעם נופל, כל פעם הוא הולך לשם נופל. אמרתי לו, אל תלך, אז למה אתה הולך? אבא, אמא, אין אבא ואין אמא, כפרה עליכם אבא ואמא, נשק להם את הידיים, אני לשם לא הולך. נסיעה טובה חיים של בבי. לא הולך, כיבוד הורים, לא, אין פה שום כיבוד הורים. אין פה כיבוד הורים. אין כיבוד הורים לפגום את הברית. ללכת ולפגום. תסביר לאבא, דבר איתו, אבא גבר ברוך השם, דבר איתו בארבע עיניים, תגיד לו, אבא, אני מגיע לשם, נהיה בלגן. יש מחשב, יש דודה, יש דודים, יש זה, לא צנו הדיבורים, לא רוצה לנסוע לשם. יש מלא משפחה שאני לא ראיתי אותם שנים. שנים לא ראיתי אותם. אי אפשר ללכת, אתה לא יכול ללכת. בשביל ללכת תצטרך לשבת איתם, לשמוע את כל הסיטרחה של הירח. ושם וגם השם ישמור ויציל, וטלוויזיה, ולא צניעות, ויושבים, וסלון, וכל אחד מביע דעתו, והרגל על רגל, וכו' וכו'. איך אני יכול לשבת במקום כזה? אז אין פה כיבוד הורים. אמא אומרת, בואי איתי חיים שלי. לא, לא בחיים שלי, אמא, אני אוהב אותך אהבה גדולה. איך אמר לו, אסב לי יעקב, בוא איתי. אמר לו, לא, אני התנהלה לאט לאט, לאיתי. במילים אחרות, ניפגש בסיבוב. איך אמר יעקב לאסב, היה צון. הצון שלו הוא דפקום ביום אחד, והילדים הם עדינים. אני לאט לאט, אני לא יכול מהר, אבל אני אפגש איתך, אל תדאג. תתקדם, אני בא. אל תדאג. והלכה לאיתי. לאיתי אני לאט, לא הולך איתו עם אסב, אי אפשר, אחים, לא הולך איתו. אי אפשר לחבר ביניהם. צריך לחתוך. לפעמים גם צריך לחתוך, אין מה לעשות. זה כואב, אבל לפעמים צריך לחתוך. אי אפשר לאבד את האבא, אי אפשר לאבד את האבא, אחים יקרים. זה מצוות פה, משם, אתם יודעים, יצר הרע הוא צובע את המצוות, לעבירות, העבירות למצוות. כל מיני, בוא. אמר לי מישהו מאור יהודה, עשיתי שלום בית. אמרתי לו, אל תקרב אליה, אתה תיפול איתה. לא, אני עושה שלום בית, אל תדאג הרב. בא אליי לתיקון, נפל איתה, עשה שלום בית, נפל איתה עם האישה. בא לעשות תיקון של אשת איש. אמרתי לו, אל תקרב אליה, לא טוב. בעלה בבית סוהר והם רבו והיא לא עונה לו, וזה השאלה אחותו שהיא תענה לו לטלפון. על בדוק הוא עיראקי. אה, צדיק? עיראקי. הוא רחום מכפר עוון. אמין, נפל איתה, בא לעשות תיקון לאשת איש. כל מיני כאלה שמקלים ראש. רק כך נופלים בעבירות קשות, רחמנה ליצלן. אדם לא יעשה גדרות וישמור על עצמו, שם יעזור. מקווה, הרבה מקווה, אחים יקרים. מקווה זה דבר מאוד חשוב, לא לוותר על זה, מקווה. מקווה. הייתי היום עם משה במקווה, הנה משה פה. לפני שנכנסי, הוא אומר לי, אמרתי לו, בוא. הוא אומר לי, לא, אני אינו נונה, נונה. אמרתי לו, בוא צדיק, בוא נחשון, בוא. רון כאן, הוא אומר לי, איך המים? אמרתי לו, מרה. נכנסנו בפנים, הוא ראש המים. אמרתי לו, מרק. לא מראה, מרק. סייד הנשמיה. הוא אומר לי, אני רק מתקלח, אני לא נכנס פה. אמרתי לו, תכנס, שבוך עליך שם פה, תסתבן. אתה יודע מה אתה מוריד מעצמך? לא, מים סדר, נורמלי, לא מרק. זה לא... הם שכחו להחליף מים. לא, צריך לך תחילה לעשות מקווה, לטבול במקווה, זה מאוד חשוב, אחים יקרים. לא, המים היו בסדר, לא כזה... המים בסדר, ברוך השם, ברוך השם, ברוך השם, אשרי עם ישראל, אשרי עם ישראל. אנשים פונקים, אני מבין, בסייעתא דשמיא. אבל מקווה זה דבר שעומד ברומו של עולם. מאוד חשוב, מאוד מאוד, אחים יקרים. לא לוותר על המקווה. לא לוותר על המקווה, חשוב כל יום לטבול במקווה. אני לא זוכר את עצמי מתקלח בבית, אני אומר לכם את האמת. לא זוכר את עצמי מתקלח בבית. אני גר בו 10 שנים, אולי 3-4 פעמים התקלחתי בבית.
רק מקווה, יש מנוי במקווה, ונכנס שם, ומתקלח שם, וטובל שם, והמקווה ברוך השם, ויש מקווה בכל שעה. אם אתה הולך למקווה, ואתה אוהב מקווה, ואתה אוהב את השם, השם ילמד אותך את כל הזולות. איפה יש פה מקווה פתוח, איפה שם מקווה פתוח. כן, איפה, הלוואי והמקווה הייתי הולך לטבול. אני אומר לו, בוא, שמעתי מישהו, הלכתי להתפלל. שמעתי מישהו בשעה 5, 5:30, אומר, הלוואי והזה, מדברים שני חברים. אמרתי להם, בואו, בוא נראה לכם איפה יש מקווה. לקחתי אותם, נכנסו לטבול. זכינו. ברוך השם, יש פה, מה זה, לא אלמן ישראל. כמו שאמרנו, יש פה תפילות נונסטופ. כל היום, תפילת ערבית עד הבוקר, ומהבוקר תפילת שחרית, ומנחה עד הלילה, ומהלילה עד הבוקר. ולכן אין הנידר אלא במקום של תורה, ומקוואות פתוחים בכל מקום. יש הרבה מקוואות, ברוך השם, וכל אלים פתוחים. רק תלמד, רק תנשום קדושה. רק תתחבק עם אבא, רק כך, כך, כך. כך, טוב לי תורת פיך מאלפי זהב החסף. לכן מקווה מתאר את כל הריות, את כל פגם הברית. אם נברא משחית, המשחית הזה נמחר, מוכה אותו. באותו יום שהוא ידבול, הוא ישמיד את המשחית הזה. כך כתוב, לכן אדם לא יסמוך על זה, יגיד אני אפגום ואני אשחית וכו', חס ושלום. למה אין מספיקין בידו ואין חס ושלום פותחין לו? דברים קשים כתוב על זה, שלא אדם יסמוך, יגיד אני אעשה את העבירה ואני אלך למקווה. חס ושלום. יש לי מקווה ששמו בו מים, או מקווה עם נשיקה, כאילו אומרים שלגבר זה מועיל. לעניין של נידה גם, שאם קפצה עליו תומה של נידה, נגע, רע, הסתכל, כל מיני רוחות רעות, יש בזה כוח. מי קשמים עוקרים גם רוח רע של נידה. אתה מבין? לכן זה חשוב, אם אפשר לטבול במקווה של מי קשמים, זה הדבר הכי טוב בעולם. כמו כל המקוואות. בדרך כלל, כן. כל המקוואות כמעט הם זה. ועכשיו אם הוא נגיד באדם טבעת במקווה, שמילאו כאילו איזה בור, מילאו בו מים, ומה, למה כן, זה כן מועיל. זה מועיל לטהרה, מועיל משהו. אדם עושה פה איזו התעוררות. בים אפשר? בים זה טוב מאוד. בים זה טוב מאוד. בעניין שומע זה מועיל. יש לי חוף מופרד. הוא אומר, תמה, אתה יוצא תמה בגלל הפריצות שהולכו עוד שם לחוף. חוף מופרד, אתה בא לשם ועזוב, נו. נננו. תלוי איפה אתה הולך. לא עם אורגינל, הולך נגיד למקום, שבאמת... נגיד מקום אמיתי, שאין שם נשים והכל צנוע והכל בסדר. או בלילה, רב. טבל, אתה או בלילה, אבל צריך זהירות, אחים יקרים. שמעתי אבל... שמרו על עצמכם. נסוע לסתם, בוא נגיד, אני נוסע לסידורים, לקניות, ועל הדרך כאילו לקחת את זה על הדרך, כאילו. לא, אין בעיה, גם על הדרך אין בעיה. אין בעיה, יצר הרע עכשיו בנה לך איזה חומר, היית טק, פלת לו אותה. אם אני עכשיו נוסע לאיזה מקום, אסור לי על הדרך לטבול. למה לא? לא יודע, שמעתי שכאילו... לא, זה טוב שזה יבוא עכשיו שאני בא לשם וכו'. ועד רבה, אתה יודע, דוד המלך היה אומר, אני הולך לשחק כדורגל, והטק חותך לבית מדרש. הוא אומר, אני הולך לשחק כדורסל, טק חותך למקווה. אתה מבין, כך הוא היה עושה. לדוד בשנותו לפני אבי מלך. אבי מלך זה אבי מלך שהוא האבא שמולך. זה היצר הרע, בשנותו. לשנות, אני הולך עכשיו לסידורים, הולך לשחק כדורגל, טק נכנס לבית מדרש, הולך לשחק כדורסל, טק נכנס למקווה. אני יצרה לא עוזר, כי אם אתה אומר לו מראש אתה הולך לשם, אז הוא יעשה מניעות, יעשה עיכובים. זה הקדושה, בעל דבר מתקנה, הוא רוצה שיהיה תומה. רוצה שיהיה תומה בעולם, שיהיה עבירות בעולם, שיהיה סתרחה בעולם, חס ושלום. לכן המלחמה היא פנים בפנים, ממש. ויאבק איש עמו עד עלות השחר. זה המלחמה של כל אחד, יש לו את הקליפה שלו, כל אחד. שברא אותה, זה באינסטגרם, זה בטיק טוק, זה בזנות, פריצות, נידה, גויה, זה באשתי, שהוא בהפלה, זה בזר על ותלה בר מינן. כל אחת, גם אישה, נפלה עם גויים, הלכה זה, רחמנה ליצלן, עשתה שטויות, חילולי שבת. כל העבירות האלו, כל אחד יש לו את הסטרה אחת שלו, וצריך לשרוף אותה, לחלות אותה. שהגוף כבר ירצה לרוץ לקדושה. שהגוף ירצה קדושה. כיף לי, שאני ארצה לבאר בקעת המזון, שאני ארצה להתפלל, שאני ארצה ללמוד תורה, כיף לי, תענוג. תענוג, כשתגיע למצב שתגיד, הלוואי והיו יכולים לשכפל אותי, שאחד היה לומד, ואחד בזמן הזה שאני הולך לעבוד, כי אני חייב לעבוד, לפחות אחד היה יושב ללמוד, ואחד היה עושה מצוות, ואחד מילות חסדים, ואחד היה מועל, ואחד היה סופר, אתה יכול לעטוף, לחבק ולאכול את כל העולם, לבלוע את כל העולם. כשאתה תגיע בסוף, שאין לך את המלחמה הזאת, שאתה מתחבר לקדושה, אתה אוהב את הקדושה, אתה רץ, מושכני אחריך ונרוצה, ריבונו של עולם. שנזכה לזה, אמן. זה עבודה, לא ביום, לא ביומיים, אבל בעזרת השם יתברך על ידי עמל והגיעה ומסירות נפש, אפשר לזכות להגיע לזה, אחים יקרים. אפשר לזכות לזה. רק תגיד אני רוצה ותעשה. חלס, הטלפון הזה חייב לעשות איתו סוף. טלפון הזה, אני אומר לכם, זה משחית שאין כדוגמתו, זה לא אני אומר את זה, זה גדולי ישראל. איך אפשר להסתכל תמונות, נשים, רחמנה ליצלן, בכל מיני, והשם ישמור ויציל? איך אפשר?
איך אפשר לחזור בתשובה, ריבונו של עולם? איך תסבירו לי איך אפשר זה וזה, איך אפשר, אי אפשר, הרע חייב לגבור. וזה עריות, אין אפוטרופוס לעריות. אז איך יהיה אפשר? אי אפשר, אתה חייב להגיע למסקנה שהטלפון הזה זה כלי משחית. זה הקלאץ' של היצר הרע. אתה לא יכול עליו. ואתה חייב לעשות חסימה לטלפון. בוא נתחיל עם חסימה, אני לא מתיר שום דבר. אני מעולם לא התרתי טלפון, אבל אם הטלפון פרוץ, חבל לך על הזמן, יהיה ככה וככה. אם הטלפון פרוץ, יצר הרע, ראית איך שחקים ככה עם הכדור, מקפיצים אותו? אחרי שאתה מקפיץ אותו כמה הקפצות, אתה דופק לו בעיטה, מעיף אותו לגג. אה? יצר מקפיץ אותו ומעיף אותו לסית רחה, וקשה מאוד לצאת משם, ואז באים לאדם צרות ומחלות ובעיות ואסונות ודברים. ואז למה אבא? אבל אני שומר, אני מניח תפילין, אני מברך, אני עושה. אתה מה אתה עושה, ימלשין, יעד מדינה? מה אתה עושה? אתה עם טלפון פרוץ, אתה רואה נשים ערומות, ואתה דתי. נגמר לך השיר, אח שלי היקר. חמור מאוד. לכן כל אחד יפנים את זה. כל אישה תיתן לבעלה לשמוע את הדיבורים האלו, וכל בעל ייתן לאשתו לשמוע את הדיבורים האלו. שאסור טלפון פרוץ, גם לאישה אסור טלפון פרוץ. אסור בתכלית האיסור. מעניין שאת האיסור הזה שמו בצד. רק חיסונים. צריך לשמוע לחכמים להתחסן. חיסוני המוות. חיסונים כולם רצים. הלוואי והיו שומעים לחכמים שאומרים שאסור טלפון כזה. ומי שיש לו טלפון כזה הוא מת בוודאי. לחיסונים רצים, מתחסנים לחיסוני המוות שלא יודעים מה הם בכלל. לא יודעים את ההשלכות, לא יודעים את התוצאות, וכולם רצים לעשות חיסון. מה, אתה לא שומע לגדולי ישראל? מה, אתה לא שומע לדעת תורה? אתה לא שומע באמת לדעת תורה. למה באמת אתה שומע לדעת תורה? למה את שומעת באמת לדעת תורה? אם היית שומעת, היה לך טלפון פרוץ? היה לך טלפון פרוץ כל הפריצות הזאת? שאמרה לי, אבל אני אישה הרב, מה זה, משפיע עליי משהו? בטח. יום יבוא, תחזרי בשאלה, זה לא קרה ביום אחד. זה עוד יום ועוד יום ועוד יום. יצר הרע לא בא לאדם ואומר לו, בוא תעבוד עבודה זרה, בוא תכנס לכנסיית שלך ולפסל. לא! יצר הרע נקרא הלך. מה זה הלך? הוא עובר ואומר לך, היי, ביי. אפשר לשתות משהו? בהתחלה זה היי, ביי. אחר כך שותה איתך משהו, יושב. ואחר כך אומר לו, בוא עבוד אלוהים אחרים. אז זה לא בא ברגע אחד. זה לא בא ברגע אחד, נחמן היקר. הרבה עמל והגיע. יש. לכן צריך להבין, כולם רצים לחיסונים. הרב, אתה חולק על חכמים. אני חולק על חכמים? מי אני בכלל שיחלוק? למה אני איזה מן דאמר בכלל? אני סתם איזה אדם שמשתדל לעשות טוב בעולם, קוראים לי הרב מנחם. לא הבנתי מה רוצים ממני בכלל. משתדל לעשות טוב בעולם. ומבין שחיסון, שלא יודעים מה ההשלכה שלו, אנחנו עם ישראל, כל מה שעברנו מאומות העולם, והארגון המוות, הבריאות המוות העולמי, המוות העולמי, זה ערב רב. יושבים שם זרע עמלק. ומשם מתכנתים את כל הבריאות המוות הארצי, וחיסונים וחיסונים וחיסונים, והרבה מגדולי ישראל אומרים גם לא להתחסן. היום בכלל החיסון יהיה בדיחה. אני הפסקתי לדבר על זה בכלל. למה? כבר כולם יודעים מה זה החיסון הזה, שווה כוסות רוח למת. החיסון הזה הוא לא חיסון, והלוואי הוא יישאר לא חיסון. הלוואי. כי אם זה מה שמתארים ומשארים אחרי 4.5 שנים, 5 שנים, 5, 0.5 שנה, עד 6 שנים, השם ישמור ויציל. אם זה מה שאומרים העולם, ימותו מיליונים, רחמנה ליצלן, מיליארדים. אז מה זה החיסון שרצים וכולם מאמינים עכשיו? שומעים לחכמים טלפונים פרוצים, שזה מת ודאי, והולכים ועושים חיסונים, שאדם לא יודע מה יהיה בחיסונים האלו. ורוצים לתלות את זה בחכמים. הלכת לעשות חיסון שלא יפטרו אותך מעבודה כי אתה קטן אמונה. זה הכל. רוצים לפטר אותי, אז לא מכניסים אותי, אז לא הייתי יכול לטוס, לא הייתי יכול ללכת, לא יכול לחזור. כל מיני שטויות והבלים. הלכת לעשות חיסון ואתה קורא לזה אמונת חכמים. בגלל שאתה מאמין לחכמים, אתה עם טלפון פרוץ ועד היום לא חסמת את הטלפון.
אז אם היית כזה מאמין, אז איפה הטלפון האייפון? זה איסור מן התורה. לא חכמים עובר על דרבנן, עובר על דאורייטה. ונקרא רשע בר מינן. טלפון על זה יביא לזרע לבטלה, לאשת איש, להפלה, לנידה, לגויה, הוא יביא להכל, זה רק שאלה של זמן. ויביא את האדם ויעשה אותו חולני, לא רק חילוני, גם חולה הוא יעשה אותו. זה רק שאלה של זמן. וקוראים לזה חכמים, מה אין לך אמונה, מה אתה חולק על חכמים? עכשיו ברוך השם שגדולי ישראל חוזרים בעצמם. מה זה שנוח להם, אתה חולק על חכמים? גדולי ישראל חוזרים בעצמם, אחים יקרים. גדולי ישראל חוזרים בעצמם, הרבה אומרים טעינו, הרופאים רימו אותנו, שיקרו אותנו, החיסון פוגע בשריר הלב, בקרום הלב, צעירים מתים, צעירים חולים, אנשים נופלים על מגרשים, על טניס, כדורגל, כדורסל, נופלים מתים, התקפי לב, לא היה דבר כזה בעולם, זה רק החיסונים האלו. כל ההמצאות שלהם, של כל מיני מחלות, הכל הם עושים את זה. שמעתי שלא הייתה אישה אחת שלקחה את החיסון שאחרי שהיא ילדה והניקה את הילד, הילדים מתים שהם יונקים מהאימא אפילו. ירחם השם כמה צרות זה הביא, השם ישמור ויציל. לכן, אחים יקרים, כל אלו שמאמינים לחכמים ורצו להתחסן, שמהר יחסמו את הטלפון. מהר, מהר. כי מה שיש שם זה איסורי תורה, כל רגע ורגע אדם עובר איסורי תורה. זה הכל גם הרחמנה ליצלן. מי שבאמת מאמין לחכמים, ומי שעשה את החיסון הוא צריך לשבור את הטלפון. כי הוא צריך הרבה ניסים מי שכבר הכניס את החומר הזה לגוף. צריך לבטל שידוך על סמארטפון? אם צריך לבטל שידוך על מה? על חיסון, מישהו מחוסן ומישהי לא מחוסנת? אה? על סמארטפון. על סמארטפון, בטח מה. מה, אישה רוצה מישהו, עכשיו היא צנועה צדיקה, רוצה מישהו שיש לו עכשיו טלפון פרוץ? אתה יודע מה הוא רואה שם, תגיד לי שרק שאלה של זמן עד שהוא יחיב לה. יחיב לה את הבית, וגם להפך, בטח. גם גבר ואישה הולכת עם זה לבטל את השידוך, ודאי שכן. ודאי שכן, מה? אם אין יראת שמיים וזה, חס ושלום והרגוני בר מינן. מה היא תינוק שם? מה הוא יראה שם? רואים סרטים, כולם כולם מופנטים בטלפונים. מה יש שם? יש שם אלוקות? לא, זה הכל יצר הרע. הכל זה סטרה אחת. רחמנא ליצלן. אנחנו מעלים שיעורים ככה בסייעתא דשמיא, בתקווה להציל בלב ים, לזרוק גלגלי הצלה בלב ים, שהאדם אולי יחזיק את הגלגל, ישמע את הרב, יחזור בתשובה, כי גם ככה נמצאים שם. אבל זה השם ישמור ויציל. ואנחנו חסומים בטלפון, ברוך השם. הטלפון חסום זה רק בשביל זיכוי הרבים בכל העולם. אתה לא יכול לקבל 1,000, 2,000. יש לי 2,500 איש שלא עניתי להם עדיין. משתדל לענות כל יום 200-300 איש. כל יום אני מדבר עם 200-300 איש. כל יום. אתם יודעים כמה זה בשבוע? כמה זה בחודש? וזה תשובות. כל תשובה מביאה חיים לעולם. מציל חיים. וזה בריתות, וזה חופות, וזה שלום בית, וזה רפואה, תיקונים. עולם. אז אם לא הזיכוי הרבים, מי רוצה את הטלפון הזה? השם יעיד עליי. עם הזיכוי הרבים הזה רציתי לשבור אותו כמה וכמה פעמים. אף על פי שאין בו שום דבר רע. בעזרת השם יתברך, כן? כמובן, הכל השם יתברך, אבל הוא חסום, לא אתרים וכל הדברים. אתה לא יכול, מגיע איזה משהו, מישהו ישלח משהו, לא נפתח. יש חסימה לטלפון. ועם כל זה דיינים אמרו לי, תשמע, ויכוח בין הדיינים, עם הזיכוי הרבים בכל העולם. חלק אמרו, תשבור, עם הזיכוי הרבים, תשבור. השם מלך, השם מנהיג את עולמו. ויש אמרו לי, יש לך על מה לסמוך. היום תכלס, בשטח, אתה רואה כמה, מה קורה? כמה זה אור נותן השיעורים האלו? איפה שאני הולך? ואין לזה גיל. בוגרים, בוגרות, נשים, ילדים, נהגי אוטובוסים, קופת חולים, בנקים, דואר, כל מקום. הרב מנחם, תודה רבה, הרב מנחם. שתבח הבורא בכל העולמות. בזכות זה אני תובלת, בזכות זה אני הולך בצניעות, בזכות זה שרפתי את הבגדים, בזכות זה בא לי בתשובה, בזכות זה שומרים שבת. אתה אומר לעצמך, אתה גם לא יכול, לא נראה לי שהדיינים גם הבינו על מה מדובר, כן? מסיעת הדשמיא, מי שאמר לשבור, לא נראה לי שהבינו מה מדובר בכלל. אבל בסדר, בוא נגיד על הצד 6, תבינו גם, זה לא פשוט. אז מי שלא מזכה את הרבים, כל שכן, מה יש לו להחזיק טלפון כזה? אז למה צריך את זה?
שימו לב כמה אני מדבר על הטלפון, כי הטלפון הזה זה כיפה אדומה שאין כדוגמתה. יש אנשים לא יכולים לשמוע את הדיבורים האלה, למה? יש להם יצר הרע בטלפון הזה, מה הם עושים בטלפון הזה, השם ישמור ויציל. לא יעזור להם התפילין, לא יעזור להם שבת, בואו נגיד את האמת, זה כואב לשמוע את זה. זה כואב לשמוע את זה, אבל הם יאכלו כאלה פצצות וכאלה צער, הם יעברו בחיים שלהם. השם ישמור ויציל, כי אם אדם לוקח את הקדושה ומטביע אותה בסתרא אחרא, עם טלפון, הוא עובד את השם יתברך עם הטלפון. אני רואה אנשים מתפללים מהטלפון, אני נהיה לי צמרמורות בגוף. מחזיקים טלפון בבית כנסת, מתפללים מהטלפון. אחרי שהוא ראה בו, לא יודע מה ראה בו, רחמנא ליצלן, הוא מתפלל דרך הטלפון. איך אפשר להוציא את הדבר הזה גם? איך ככה זה בסייעתא דשמיא והוא רחום לכפר עוון? זה איזה אייפון. אני אומר לכם, באתי להתפלל באיזה מקום, גלו ויודעו לפני בורא עולם, לפני שבוע וחצי. זה היה בפורים. לערך. אני זוכר טוב. באתי להתפלל, החזן עם המסכה, שלו, מנסה לסדר את המסכה ככה על האייפון. מסתיר אותו. כן, מנסה להסתיר אותו ככה, לשים את זה עליו וליישר את זה. קמתי, הלכתי. הלכתי, לא התפללתי איתם. והיו שם אנשים בני תורה, ואפילו היו שם 2-3 רבנים חשובים. איך מתפללים כשהחזן יש לו אייפון? איך מתפללים כשהחזן יש לו אייפון? אם היינו רואים את המחשבות של החזן בזמן שהוא מתגדל ומתקדש מירבו. מה הוא חושב? על מי הוא חושב? מה הוא רואה במחשבה, רחמנא ליצלן? אתם מבינים, צדיקים? לכן זה בעיה גדולה, הוא פסול לעדות, ומי שהתחתן והעדים שלו עם אייפון הוא בבעיה רצינית מאוד, הוא ספק נשוי, ספק לא נשוי. יש עם זה בעיה, כי הוא פסול לעדות, זה כל גדולי ישראל אמרו את זה. לא יכול להיות חזן, כתב תפילין, התפילין פסולות, כתב מזוזה, מזוזה פסולה. כל הדברים האלו, מי מצטרף, לא מצטרף, מה מותר, מה אסור, נכנס לי ים שאלות בהלכה. וזה אמת. זה אמת לאמיתה. תמבין בחיסונים, כולם רצים. גדולי הדור אמרו לי, התחסן. קודם כל, זה לא מוסכם בגדולי הדור. זה לא מוסכם בגדולי הדור, יש הרבה גדולי דור אומרים שלא להתקרב לחיסונים. ויש גדולי הדור שהם בספק, ויש גדולי דור שבחדרי חדרים אומרים לא, וכו' וכו'. ואני אומר לכם בשם הראשון לציון, פה בבית מדרש הקדוש הזה. הנה ספר תורה מאחוריי, גדל והתקדש שמרבה. תלמיד שלי, צדיק, יהודי יקר מאוד, היה באיזה סעודה שלישית שהרב הראשון לציון היה שם. הוא בא לרב, הוא אמר לו, הרב, לא עשיתי חיסון, אני אעשה חיסון. הרב אמר לו, אל תעשה חיסון. השם יעיד עליי, וביררתי את הדברים אמת לאמיתה. אני לא אגיד סתם. אמת לאמיתה, בדקתי וחקרתי. הייתי לידך שהוא אמר. וכך היו הדברים, השם ישמור עליכם בתמימות נאמנה, אמר הרב, אמרתי, כבר לא יודע מה לעשות, לעשות חיסון, לא לעשות. גדול הדור, נקלעתי, הייתי בסעודה שלישית, שהוא היה, הלך אליו, אמר לו הרב, לעשות או לא לעשות, הראשון לציון, רבי יצחק יוסף, בעזרת השם יתברך, אמר לו, אל תעשה חיסון. זהו, לא מדבר על זה כבר, כי הכל נהיה בדיחה, כל החיסונים האלו. ואנשים אכלו פצצות, והשם ישמור איזה אסונות החיסונים הביאו. למה לא שואלים? עכשיו זה בתקווה, מחילה רגע אביתר הצדיק, זה מחילה בתקווה שבעוד שנתיים לא ימותו מיליונים, כי זה יושב, אם לא מיליארדים, זה יושב בגוף, ומפתח מוטציות ומחלות, השם ישמור ויציל, לא עלינו, לא עליכם. לא עלינו, לא עליכם, והלוואי ואני טועה. אתם יודעים, יש דברים שאדם אומר והוא רוצה להיות צודק. אני לא רוצה להיות צודק. הלוואי ויגידו לי, הרב, טעית, אתה רואה למה לא עשית חיסון. עזבו שלא צריכים לעשות חיסון ואנחנו צעירים וכו'. וגם מבוגרים לא צריכים, מבוגרים עוד יותר רצחו אותם, הרגו אותם. צריכים לבודד אותם, זה חבים מעט רגע, עד יעבור זעם, לשמור עליהם, בלי חיסונים ובלי כלום. כשאנשים מטורפים, מחסנים תינוקות, ילדים קטנים שהם לא שייכים בכלל, אין אהבה אמינה כזאת בכלל. מחסנים ילדים, מכניסים להם את הסם המוות הזה לגוף. איך, ריבונו של עולם, נשים צעירות, גברים צעירים, אנשים זה, איך אפשר להכניס את החומר הזה לגוף? כל מי שהתחסן, 3 ו-4 חיסונים, 3 ו-4 חיסונים, ונדבקו, וחולים,
וכמה אסונות וכמה צרות, והנבואה על החיסונים על האיסטר, שם ישמור ויציל. רוברט מאלון, מי שעשה את החיסון, אמר, נתנו את החיסון הזה לבבונים, אני לא יכול לשתוק. אני יודע שמה שאני מגלה לכם עכשיו, הוא אמר, רוברט מאלון, יהרגו אותו. כך הוא כתב, אני מפחד לגלות. הוא אומר, נתנו את החיסונים האלו, הם ניסו אותם לפני, הם יודעים הכל, את ההשלכות, יודעים בדיוק מה עם החיסון. תכנתו, ודאי תכנתו, זה מונדס, הקורונה הזאת מונדסת, מה זאת אומרת? ראית פעם נגיף שכל העולם עכשיו סביבו? ראית פעם דבר כזה שהכל זה? ועושים נגיף, ראית נגיף שעושים ממנו נגיף? הוא לא קיים ועושים ממנו? הם רוצים להרוג. שים השיחה, שים זה, איפה זה, תו ירוק, תו זה, זה, לבודד, להפריד, לעשות מחלוקות. עם אח שימה, מאיפה, מה קרה, איפה הקורונה? עכשיו רוצים להחזיר את זה, מי חולה, מי נדבק? בעזה אין קורונה, אתם יודעים למה, כי הם מלכתחילה הם חיסונים. מי נדבקים, מי חולים, מוטציות בקרב המתחסנים. עכשיו זה אוקראינה. אתה מבין, עכשיו זה אוקראינה, רגע עוד מעט יסיימו עם אוקראינה, אז יחזרו לקורונה, זה קצת תשטש אותם, אבל עכשיו השם יקים להם תשמעאל, אתה מבין? ירים להם שם, זה יתחיל לשגע אותם את מלכות הרישה. מה על הבבון? אז הבבון הזה מת! כל הבבונים, הוא אמר, כל הבבונים, אתה יודע מה זה בבון? זה הקוף הכי חזק שיש. זה מה שאתה רואה בזה, נשיונל גיאוגרפי, הגדולים האלה, הגורילות. אומר, לא היה בבון אחד שעבר את 6 שנים. כל הבבונים מתו. רחמנא ליצלן. כמובן שבור עולם יעשה ניסים לעם ישראל. יהודי זה לא גוי. כמובן שמי שעשה את החיסון הזה יתחזק, וזה לא סוף העולם. אבל אני אומר כבר, עד שאתם דנים על החיסונים, ואתם כאלה צדיקים, יצדיקים נסתרים, אז בואו תשברו את הטלפון, העגל הזהב הזה, שהוא מלא זנות ופריצות וגמרות מפורשות וזוהר מפורש, שאין לאדם חלק לעולם הבא. ממה מפחדים? לא הבנתי. לא לוקחים לך את הווייז, צדיק. אל תדאג, אתה תצליח להגיע לאן שאתה צריך להגיע. לא לוקחים לך את הדואר ואת הבנק, לוקחים לך את הזונות, הפריצות מהטלפון. מה הבעיה לעשות חסימה? לא הבנתי. קודם כל נתחיל בזה. איך הם קשים? לא רוצה. תעשה חסימה? לא רוצה. כל היום קופצות לו נשים ערומות בר מינן שם בטלפון. כל היום פרסומות, נשים השם ישמור ויציל. חיים מתקשרים אל הרב, אני מתפילין חושב על אישה, ראיתי איזה תמונה של אישה. הוא עם הזה, תפילת 18, הוא רואה את האישה. אתה חושב, הקדוש ברוך הוא מה? והוא רחום מכפר עוון, לכן בעזרת השם נשבור את עגל הזהב. לפני החיסונים ולפני כל החרטות של החיסונים האלו וכל השקר של החיסונים האלו והכל מיליארדים של שקלים, של דולרים. כל מיליארדים, הכל כסף, הכל כסף. בא אליי יהודי יקר מאוד, יהודי יקר שאמין עליי, יקר מאוד, אני אוהב אותו, יהודי יקר מאוד. אמר לי הרב, תדע לך בעיניים, אתה רואה את העיניים האלה? הרב, בורא עולם יעיד עליי, בעיניים שלי ראיתי? ראיתי אנשים, אני לא אגיד עכשיו בעלי מעמד וכו' וכו', הם בעלי מעמד, לא רוצה פשוט לשייך את זה למקום מסוים. אמר לי, ראיתי אותם מקבלים כסף הרב, מאות אלפי שקלים, שיגידו שילכו כולם לעשות חיסון. הכל זה תקשורת והכל זה יחצון, הכל זה ממון. אם לא זה, מי המתחסן בכלל? תגיד לי, זה יכול להיות שהאדם... שהאדם יכניס חומר לגוף שהוא לא יודע מהו? יכול להיות דבר כזה? תגיד לי. בפרט שיצא קול גם. תראה ביל גייטס מה אומר. שאנחנו לא צריכים טנקים ולא פצצת אטום ולא כלום. שוט. וקסין, שוט. הוא אומר רק הזריקות האלה לתוך הווריד, זה מה שירוג את האנשים. לא צריך כלום. עכשיו יש למלא אנשים כספית בגוף, יש להם אבץ בגוף. עוד מעט ירימו את ה-5G, את האנטנות, אנשים יהיו כמו על השמן, ראית את הצ'יפס, אתה שם אותו על השמן? ככה רחמנא ליצלן. הרבה לא עלינו לא עליכם מנבים את זה שלא יוכלו לעמוד בקרינה הזאת, הרבה יהיו חולים מחלת הסרטן, לא עלינו לא עליכם. לא יוכלו, יתחבאו בבתים, לא יצאו בחוץ. צריכו לבודד את החלונות, לבודד מהקרינה, שמשמור ויציל. וכל הרכבים החשמליים האלו, כל זה החשמל, כל מה-5G, הכל אנטנות, הכל חשמל, זה אתה יושב בתוך אמבטיה של זה, של שמן רותח. יש כאלה גם שזה הורס להם את הבריאות ושמים את כל הראוטרים בבית, והם לא יודעים שמזה הם הולכים... השם ישמור ויציל. מה רצית לשאול על טלפון כשר צדיק? אוקיי, כן. מה צדיק? מה רצית לשאול? צ'אל, אין לו משאל. רגע, עכשיו מה אני עושה? אני הולך לרדת טלפון, אמרו, תעשי לי...
אז רגע, אני אענה לך במקום הרב חד פעמי, מכילה. הרב עשה עסקה. כל יהודי בארץ שמקבל על עצמו טלפון כשר ועושה קידוש השם ומנפץ את הטלפון, הוא מקבל טלפון כשר יוקרתי, מצלמה, עם הודעות בחינם. עכשיו, במקום. משהו חבל על הזמן. לא, קטן של השוטרים. מצלמה, הודעות, הכל אתה מקבל. מי ששובר את הטלפון מקבל טלפון חדש במקום. חדש בקופסה. מי שירצה, בעזרת השם יתברך. אבי לך? שחררת את הטלפון. הרב יברך אותך ליד כולם, קידוש השם. אתה רוצה לקום לשבור את הטלפון בעזרת השם? תתחיל עם הדרן, בעזרת השם להחליף טלפון פרוץ גמור, בפריצות גמורה. תתחיל עם זה, השם יעזור, כן? איזה יש לו וואטסאפ, גב, כזה. ברוך השם. אם יש לי מחשב שהוא פרוץ וטלפון שהוא פרוץ, אם יש מחשב שהוא פרוץ, טלפון פרוץ, ראיתי בו דברים לא טובים, עכשיו פטיש 10 קילו לשם ייחוד קודשה בריחו שכינתה על הטלפון הפרוץ, על המחשב הפרוץ, הבט תאבדון, שברון, שבור, תאבד, זה לשבור ולאבד, להרוג, להשמיד ולהרוס. כן, הרי אני בא לבאר הרע מקרבי, לא תפנו אל האלילים, לא יהיה לך אלוהים אחרים על פניי. כל הנוסח הזה, נשמה, לשבור את הטלפון, עזרת השם, להחליף טלפון כשר, להיות יהודי כשר. טלפון כשר, יהודי כשר. טלפון רחמנא ליצלן, גם רחמנא ליצלן. כמה זמן הקורונה כבר, תגידו לי? שנתיים. שנתיים וחצי לך, נכון? מעניין מה יהיה בעוד שנתיים. מעניין, רחמנא ליצלן, והלוואי ואנחנו טועים, הלוואי שמי שיתחסן, ודאי שבור עולם יעשה ניסים לעם ישראל, אבל צריך לחזור בתשובה, צריך לחזור בתשובה ולשבור את הטלפון הפרוץ, ובעזרת השם יתברך ללכת בדרך השם יתברך ולחזור בתשובה שלמה. השם ישמור עליכם, בוא נעשה מלכות שמיים. איזה ריח, מי מעשן פה? לא לעשן פה, מי מעשן? לא לעשן, צדיקים. כן, כן. חברים, בעזרת השם, שתי הודעות קצרות. יום חמישי, יש פה בעזרת השם בבית. רגע, מחילה שאני עוצר אותך, מי שרוצה גם תדעו בעזרת השם יתברך, קידמנו את כל העניין הזה של בשר חבורה, בעזרת השם יתברך, שחיטה פרטית וכולי. בסייעת הדשמיא, השם ישמור עליכם, עם טובי השוחטים, בעזרת השם ורבנים חשובים, וברוך השם הבית הדין, הבד"ץ הספרדי בעזרת השם יתברך, ואנוכי עבדכם גם בעזרת השם יתברך, בדיקת הריאה, סכינים, לשם ייחוד, הכל, בדחילו ורחימו. בעזרת השם יתברך, כמו שצריך, הכל מושלם, ריאה יהלום, לא מתעסקים עם שום ראותה ושום ספק. בעזרת השם יתברך, כל מי שרוצה רוצה בשר חבורה יהלום, בעזרת השם יתברך, גם עופות, גם כבשים, גם עגלים, בעזרת השם יתברך. אז בסייעתא דשמיא אנחנו בעזרת השם יתברך עשינו שחיטות פרטיות, בעזרת השם חבורה, בשר חבורה, לאכול לכל הדעות ולא ספק טרף, וחס ושלום לאבד ולטמטם את הנפש, חס ושלום. ומי שרוצה יוכל לשלוח הודעה ל-053-951-8340, שלח הודעה, נצרף אותו לקבוצה, יוכל בשר חבורה כמו שצריך, מחירים גם לא בשמיים, בעזרת השם יתברך שיהיה כמו שצריך, וגם בעזרת השם יתברך נוח מכל הכיוונים, ובעזרת השם יתברך נעשה ונצליח, אמן. אמן. חברים, בעזרת השם יום חמישי הקרוב, ערב ראש חודש ניסן הבא לנו לטובה, יהיה פה כנס שבחיים לא היה דבר כזה, יהיה פה הרב רונן שאולו והרב ליאור גלאט. יום חמישי ערב ראש חודש ניסן. בעזרת השם, הרב רונן שאולו ויהיה פה כאן, 20:00, הרב רונן שאולו והרב מנחם אדרי, הרב ליאור גלאזר, הרב גבריל אוחיון, יהיה פה תקליטן, זמר, פייטן, חיים יהודה, זמרים, פייטנים, וגם הרב מנחם אדרי, הרב רונן שאולו והרב ליאור גלאזר, יהיה פה... והרב גבריל אוחיון, יהיה פה משהו, כנס מטורף. יום חמישי 20:00 בעזרת השם. כמה עולה כניסה? לא, זה בחינם. רק לגברים, רק לגברים בעזרת השם. ועוד משהו, היום, מלפני 3 ימים, התחלנו לעשות את מה שהזוהר הקדוש אומר, ברשות מורנו הרב,
שבעזרת השם מי שיושב על רשום בזוהר הקדוש, מי שיושב על שולחן הפסח ואוכל בשר, דגים ויין ונהנה ולא דאג לעניים שאין להם מה לאכול בחג הפסח, יש שטן שבא ומקטרג לו עלינו לא עליכם על שולחנו. אז התחלנו לאסוף את הקמחא דפסחא והרב מחלק את זה למשפחות שאין להם מה לאכול בליל הסדר. מה נהוג לתת? סל עולה 180 שקלים. אז מי שרוצה בעזרת השם יפנה לטלפון של הרב 053-951-8340. אם הרב לא חוזר, זה עוד שעה, עוד שעתיים. כן. יש הרבה פניות, בעזרת השם, אני חוזר לכולם. אפשר להעביר בביט, אפשר בעברה בנקאית, אפשר פה במזומן פה בישיבה, והרב יביא את זה למשפחות שאין להם מה לאכול בחג הפסח. אז קמחא דפסחא, אנחנו כבר שבוע התחלנו לאסוף למשפחות, ויום חמישי כנס ענק להפיץ לכולם, רק לגברים. תבוא עליכם ברכה. זקו, ברוך, רגע נעשה למלכות שמיים, כן, סגי. רבותיי, מי שרוצה בעזרת השם יתברך, ככה יש את העניין של הספרה דצניעותא בעזרת השם יתברך, זה דבר גדול, מעלה גדולה לקרוא את זה, זה לא הרבה זמן, רבע שעה אפשר לקרוא את זה, זה הרבה הרבה סודות של רבי שמעון בר יוחאי, ספרה דצניעותא, דבר גדול ואדיר, מתומצת, ישר וקולע, בעזרת השם לתיקון הנפש והנשמה, בעזרת השם יתברך, השם ישמור עליכם. כן, הטלפון זה 053-951-8340, בעזרת השם יתברך, נעשה ונצליח, ואל שדי ברחמיו עלינו ירוויח, אמן. בשורות טובות, רפואה וחיים לכולם, אמן. אז מי שרוצה יוכל בכמה דקות לסיים את זה ספרת הצניעותא, זה דבר גדול, כדאי מאוד פעם אחת לזכות, כדאי פעם אחת לזכות בחיים, לסיים את זה, זה מאוד חשוב, לקחת את זה איתנו בעזרת השם. מה זה, לגברים? כן, ספרת הצניעותא. זה בזוהר, כן. שמה ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד. שמה ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד. אדוני הוא האלוהים, אדוני הוא האלוהים. אדוני הוא האלוהים, אדוני הוא האלוהים. אדוני הוא האלוהים, אדוני הוא האלוהים. מלוך לעולם ועד. אדוני מלך, אדוני מלך, אדוני מלוך לעולם ועד. אדוני מלך, אדוני מלך, אדוני מלוך לעולם ועד. אדוני מלך, אדוני מלוך לעולם ועד. אדוני מלך, אדוני מלך, אדוני מלוך לעולם ועד. אנא אדוני יושיע, אנא אדוני יושיע, אנא אדוני יושיע, אנא אנא אדוני יצליח, אנא אדוני יצליח, אנא אדוני יצליח, אנא אדוני יצליח. קראתי בכל לב, ענני אדוני חוקיך אצורה. קראתי בכל לב, ענני לב טהור, ברעל אלוהים, ברוח נכון, חדש בקרבי. לב טהור, ברעל אלוהים, ברוח נכון, חדש בקרבי. לעולם, אדוני, דברך ניצב בשמיים. לעולם, אדוני.
ניצב בשמיים. לעולם, אדוני, יברך ניצב בשמיים. רבי יוחנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל. לפי גם בלנו במצוות שלמה אדוני חפץ, למען צדקו, יגדיל תורה ויאדיר, יתגדל ויתקדש שם רבך, אמן. ועלמא דבריו חירותה וימליך מלכותה ויצמח פוקנה ויקרב משיחה, אמן. היכון ויום נכון ובחי לכל בית ישראל בעגלה וזמן קריב ובו אמן, אמן. נעשה ויתהדר ויתעלה ויתהלל שמע דקודשא בריך אמן. לעילה מן כל ברכתה שירתה תשבחתה ונחמתה דאמירן בעלמא ויברו אמן. על ישראל ועל רבנן ועל תלמידון ועל כל תלמידי תלמידון דעסקין בו רדק דשתה דברת רעדן ודיב בכל אתר ואתר ילה נעולו מלכו המכינה וריסדה ורחמה מן קודם מראה שם היה ורב אם הוא אמר אמן. אשל אמר רבא מן שם היה כל יוס אמר וישוע ונך אמר ושזמר ופועה וגולה וסליחה וחפרה רבח והצלה לנו כל עמו ישראל ואם הוא אמן אמן. עשה שלום עם עומר וברחמיו, יעשה שלום עלינו ועל כל עמו ישראל, ואמרו אמן. ברכו את אדוני המבורך. ברוך אדוני המבורך לעולם ועד. ברוך אדוני המבורך לעולם ועד. עזרת השם שיר למעלות. עזרת השם, התפללתם ערבית, חברים פה? נתפלל ביחד, צ'יק צ'יק. עזרת השם ידבר, בכבוד אדוני צבאות עמנו, ומזגם אלוהינו מסייע לנו, אדוני צבאות אשר אדם מודח בך. אדוני הושיע המלך יעננו, ויום קורנו. ואורך ומכפר עוונו להשחית ומעל השיבה פה. ולא יאיר כל חמתו, אדוני. הושיע המלך יעננו, ויום קורנו, אמן. ברכו את אדוני המבורך. ברוך אדוני המבורך לעולם ועד. ברוך אדוני המבורך לעולם ועד. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר בדברו מעריב הרבים לחומה פותח שערים בתבונה משנה את כאילו נוחת את הזמנים סדר את הכוכבים כמו נמרגיע רצונו בורא יומם ולילה גולל ומנה חודשו וחודשו ומנה הוא מעביר יום ומביא לילה ומבדיל בין יום ולילה אדוני צבאות שמו ברוך אתה אדוני המעריב ערבים אהבת עולם בית ישראל עמך אהבת תורה ומצוות חוקים משפטים אותם ולמדת על כן אדוני אלוהינו משוכבנו וגורמנו נשיח וחוגר ונשמח ונעלוז בדברי תלמוד תורתך ומצוותיך וחוקותיך לעולם ועד. כי הם חיינו ואורך ימינו והם נגע יומם ולילה ועבדיך לא תסור ממנו לעולמים. ברוך אתה אדוני, אוהב את עמו ישראל. שמה ישראל. אדוני אלוהינו, אדוני אחד. ואהבת את אדוני אלוהיך בכל
לבבך וכל נפשך וכל מאודיך, והיו הדברים האלה אשר אנוכי מצווך היום על לבביך, ושיננתם לבניך, ודיברת בם בשבתך בביתך, ולכתך בדרך בשוכבך ובקומך, וקשרתם לאות על ידיך, והיו לפוטפות בין עיניך, וכתבתם על מזוזות ביתך ובשעריך, והיה אם שמוע תשמעו אל מצוותיי אשר אנוכי מצווה אתכם היום, לאהבה את אדוני אלוהיכם ולעובדו בכל לבבכם ובכל נפשכם, ונתתים את ארצכם בעיתו יורה ומלקוש, ואספת דגניך ותירושך ויצריך, ונתתי עשב בשדך לבהמתך, ואכלת ושבעתי שמרו לכם, ונפתה לבבכם וסרתם ועבדתם אלוהים אחרים, השתחוויתם להם וחרם. אף אדוני בכם ארצה את השמיים, אלוהי מטר והאדמה לא תיתן תבולה, עבדתם מהרה מעל הסוב אשר אדוני נותן לכם, ושמתם את דבריי לעל לבבכם ועל נפשכם, קשרתם אותם לאות על ידכם, והיו לטוטפות בין עיניכם, ולמדתם אותם את בניכם לדבר בם בשבתך בביתך, ולכתך בדרך שוכבך וקומך, וכתבתם על מזוזות ביתך ובשעריך, למען ירבו ימיכם וימי בניכם על האדמה אשר נשבע אדוני לאבותיכם לתת להם כימי השמיים על הארץ. ויאמר אדוני אל משה לאמור, דבר אל בני ישראל ואמרת עליהם, ועשו להם ציצית על כנפי בגדיהם לדורות, אמנתנו על ציצית הכנף ותלתכלת, והיה לכם לציצית, וראיתם אותו וזכרתם את כל מצוות אדוני ועשיתם אותם, ולא תתורו אחרי לבבכם ואחרי עיניכם אשר אתם זונים אחריהם, למען תסגרו ועשיתם כל מצוותיי והייתם קדושים לאלוהיכם. אני אדוני אלוהיכם אשר הוצאתי אתכם מארץ מצרים להיות לכם לאלוהים. אני אדוני אלוהיכם אמת, אדוני אלוהיכם אמת ואמונה, כל הזאת וקיים עלינו כי הוא אדוני אלוהינו וזו לה טוב. אנחנו נסלם הפודנו מיד מלאכים הגולל למלגלם גבול ועצים האלה נפרע עלינו מצרנו שלם ימון ללכו לבן נפשנו, אסם נפשנו בחיים ולא נדע למות גלינו מדריכנו על במות אויבנו, וירם קרננו על כל שוננו, האלה עושה לנו ניסים ונקמה בפרעה באותות ומופתים באדמת בני חמה מגיע וברתו כל בכל מצווה וצית עמו ישראל מתורם לחירות עולם המעביר בניו בין גזרי ים סוף, ואת רדפם ואת שונאיהם בתהומות טבע ראובנים, את גבורתו שבחובותו לשמו מלכות וברצים גיבלו עליהם. שם בני ישראל הכנו שירה ושמחה רבה ואמרו כולם, מי כמוך באלים אדוני, מי כמוך נדר בקודש, נולדתי לו תוסף אלי מלכותך אדוני אלינו רב ונחלה ימי אחת. כולם הודו ומלכו ואמרו אדוני ימלוך לעולם ועד, ולמר כפדה אדוני את יעקב גלו מיד חזק ממנו, ברוך אתה אדוני גאל ישראל, שכיבנו אבינו לשלום ועמידנו מלגנו לחיים טובים ולשלום, פרוס עלינו סוכת שלומך ותקננו מלגנו בצד טובה מלפניך, כשאנו מרד למען שמך והגן בעדנו והסר מעלינו הקט אויב דב חרב חול יצרה רעב וירון משחית, מגיד משהו, עשר השטן לפנינו, מאחורי נמצא לי לפרד, אז תראינו.
שמוץ אתנו לחיים טובים, לשלום מעטה ועד עולם, כי אל שומרנו מצילנו אתה מכל דבר, רע מפחד לילה. ברוך אתה אדוני, שומר את עמו ישראל, לעד אמן. יתגדל ויתקדש שמי רבא ועל מדי ורחי רותה וימליך מלכותה ויצמח פוקנה ויקרב ומשיכם חי אחד ויום אחד וחי את הכל ודיסאי בגלה ומזמן קריף ומואמן שמי רבא וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתהלל שמא דקודשא וריחו אמן ועילה מן כל ברכתה שירתה תשבחתה ונחמתה דאמירן ועלמה ואמרו אמן אמן. Oy.
זר שמש עד מבוא מול על שם אדוני, רמבל כל גויים אדוני, לשמיים כבודו אדוני אדוננו. מאדיר שמך בכל הארץ, יזכו ויאמץ לבבכם, כל המייחלים לאדוני. ישם אדוני מבורך מעט אבדון לזרח שמש עד מרום אולי שם אדוני מלכול ועם אדוני לשם הגבודו אדוני אדוננו מאדיר שמך בכל הארץ חזקו ויאמץ לבבכם כל המייחלים לאדוני יתגדל ויתקדש, שמי רבב! אמן! יעלמה דברך ימותה וימליך מלכותה ויצמח פוקנה ויקרה ומשיכה אמן! חייכן ויומכן ובחיית הכל בית ישראל העגלה וזמן קריב ומרוע אמן! אמן! וישתבח ויתפר ויתרומם ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתעלה לשמי דקוצה ולכפו אמן! נועלה מן כל ברכתה שירתה תשפח אדם ונחמתה אדם ירם בעלמה וימרו אמן אמן! תתקבל צלותנה ומהותנה עם צלותיה ועד הנחול בית ישראל קודם אמונה ומשמע ורב וימרו אמן אמן! אשל המערה בא מן שמיה חיים וסבא מישור חמה ושזרה ופרועה כולה וסליחה וחפה רבח והצלה לנו לכל עמו ישראל ואימו אמן אמן צה שלום עם עומר ואימו רחמה ויעשה שלום עלינו ועל כל עמו ישראל ואימו אמן אמן שיר למעלות שיר למעלות אלה ימים מעין יבוא איזה מרים אדוני עושה שמה בארץ אל ייתן למות רגליך אלה ימים שומריך אלוהינו מלושן שמריסה לאדוני שומריך אדוני צילך על יד עמך עם השמש לא יקקה וירח בלילה אדוני שמורך מכל רע ישמור נפשך אדוני שמור צאתך ובואך מעטה ועד עולם יתגדל ויתקדש, שמי רבב! אמן! ועל מה דברך ירותה וימליך מלכותה ויצמח פורקנה ויקרה ומשיכה אמן! חייכן ויומכן ובחיית אכל בית ישראל בעגלה בזמן קריב ובמרוע מה אמן! ויתשתבח ויתפר ויתרומם ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתעלה לשמי דקוצה ורכפו אמן נועלה מן כל ברכתה שירתה תשפחתה ונחמתה אדם ירם בעלמה וימרו אמן אמן אשל אמרה בא מן שמיה חיים ושרה וישועה ונחמה ושזבה וואו, גולה, וסליחה וחפה ורווח והצלה לנו לכל עמו ישראל ויבוא אמן אמן עשה שלום עם עומר וברחמה ויעשה שלום עלינו ועל כל עמו ישראל ויבוא אמן אמן ברכו את אדוני המבורך לעולם בעד עלינו לשבח לנו נקל לתת גדולה לנו יוצא בראשית שלא שם חלקנו גם מגורלנו ככל המונה שם משתחווים להם אל בוריק פנלים אל אל לא יושיע
קדוש ברוך הוא שהוא נוטה שמיים ויוסד ארץ שם וקוד השמיים ואלוהינו ונודע חרם את מלכנו ואפס זולתו וגדרותו על ידעת היום וישיבות האל לבביך כי אדוני הוא אל משמיים ואנו סתחת הנודע על כן נקבל לך אדוני לראות מרב בדברת וזך להעביר ילולים מן הארץ והאלילים קרות יגרתו לתקן אומרים שדבר יכול לנו עושה משהו חופשי הארץ יום ודמו כל יושבי תבל, כי לך תכרע כל ברך, תשבע כל אלה שם לפניך אדוני אלוהינו חרבי פולו. ולרבות שמך יקר איתן, ומכם לכולם, איזה מבחות ערב תמלוך עליהם, ומרם אמן, כי המלכות שלך היא מעט עם אוכל חבות לבית, ודמותך אדוני. נוכלי עולם בועד, ונמרי אדוני, למלך על כל הארץ, ביום אומי אדוני אחד ושמו אחד, תורתך. מה ישראל אדוני אלוהינו? אדוני אחד, שלוש... מי שרוצה תכונה של אשת חיל, משהו מפואר. שלוש פעמים ויעבור. רגע, שנייה, רק נגיד יורי. שכה. יפה. ממשה יקר. לאימא, לאישה. חזק. כיבוד הורים, איזה מצווה. איזה מצווה. חזק. אנחנו אומרים י' ג' פעמים, בעזרת השם ויעבור. בסדר? וירד אדוני בענן, ויתייצב עמו שם, ויקרא בשם אדוני שם. נאמר ויעבור אדוני על פניו ויקרא אדוני אדוני אל תחור וחלול אלף אפיים ורב חסד באמת מוצא חסד לענפים עושה עבוד בפשע וחטא מנקה הירד אדוני בענן ויתייצב עמו שם ויקרא בשם אדוני שם נאמר לכוון לבטל את הגזרות הקשות והרעות בעזרת השם שבכל שעה וכל זמן שזוממים הישמעאלים זרע עמלק השם ישרוף אותם אמן לכוון בזה בי"ג מידות הרחמים האלו שהם באים חזית פנים מול פנים חס ושלום הם מנסים להרע בעזרת השם שעל ידי הי"ג מידות האלו בעזרת השם ברור להם יקה אותם בסנוורים אמן אמן ואמן כן יהי רצון וירד אדוני בענן ויתייצב עמו שם ויקרא בשם אדוני לשם נאמר ויעבור אדוני על פניו ויקרא אדוני אדוני וירד אדוני בענן ויתייצב עמו שם ויקרא בשם אדוני שם נאמר ויעבור אדוני על פניו ויקרא אדוני אנחנו בחנו חתן לפניך לכם עלינו ואושיינו ואתם מדבקים באדוני אלוהיכם חיים כולכם היום את שדה יברך את כולם לחיים טובים מאושרים בשורות טובות רפואה וחיים גזרות טובות חיים טובים מאושרים אמן ואמן נפגש בשמחות אמן